יש לי התלבטות בין מורים, ובין השאר גם לגביך. מה, אתה מטיל בספק? כן. אוקיי. ואני רוצה לדעת איך משפט את הכלים, איך להחליף, לבחור מה הדרך שלי, כן, אני מאמין שאני מאוד מתחזר. קודם כל תוציא אותי במשפט. ככה יהיה לך יותר קל. אבל אתה חלק במשפט. השאלה אם זאת האמת, השאלה אם זאת האמת. אמרת שיש לך ספק בין מורים אליי. לא, בין כל המורים כולל. לא, אז אני אומר, תוציא אותי מהרובריקה של מורים. אז יהיה ספק. בסדר. אני לא מתחיל עליי כל מורה. אני לא מורה, סתם מישהו. מה לדעתך על האופציה הזאת? או שזה לא מתאים לך, אתה זו, אז זה מורה. לא, אבל כשאני הולך ומקשיב למישהו... אתה יודע מה הבעיה? אתה יודע איפה מתחילה אצלך הבעיה? שאתה אומר שיש לך התלבטות בין מורים, או מושג מורים הוא בעייתי. בין אנשים שאני מקשיב להם. אני מקשיב להם והם מייעצים לי איך להמשיך את הדרך. מה זאת בעיה? תן לי סיוח יותר מופשט. כשהוא אומר מורים, כשהוא אומר שיש לו התלבטות בין מורים, הוא בעצם לא מבין את הסיבה בכלל שהוא הלך למורה מלכתחילה. כאילו הוא אומר, יש לי כמה אנשים שאני מאמין להם, אני לא יודע למי להאמין. אבל אם הוא מבין למה בכלל הולך למורה, אז מה השאלה? אז תפעל, כמו שאתה פועל, אתה לא יודע אם יש שמש בחוץ שלו, אתה פותח את החלון, אתה מסתכל, אתה רואה, איזה שאלה הזאת. אני מרגיש שאני לא יכול לסמוך על עצמי, ואני מרגיש שאני לא יכול לסמוך על עצמי. לפני שנייה לא סמכת עליי, פתאום עדיין עליך? איך אמרת את זה כל כך מהר? מההתחלה, תשאל את השאלה מההתחלה, מה ההתחלה? מה השאלה? איך לסמוך על עצמי ואיך להחליט? איך לסמוך על עצמך ואיך להחליט? שתי שאלות אתה שואל? איך לסמוך על עצמי בהחלטות. אוקיי. לא, אני אגיד איך לסמוך על עצמי בכלל. איך לסמוך על עצמך? במיוחד שמדובר על נושא כזה שאני נמצא במצב של בורות ואני רוצה... אני נמצא במצב של בורות? אני נמצא באשליה שלי, אני... אתה נמצא באשליה? באיזה שלה אתה נמצא? לקחת כדורים? איזה אשליה? מה? לא הבנתי. מישהו סימם אותך? משהו כזה. מה? משהו כזה. מי סימם אותך? מי סימם אותך? בן אדם בא לבית חולים, אומר, אני סובב מהקשת נחש. אומרים לו, איפה הנחש? מי הנחש? אתה אומר, מישהו סימם אותי, אני לא יודע מי, לא יודע מתי. איך אתה יודע שאתה באשליה? מי אמר שאתה באשליה בכלל? אגב, הוא אמר, אשליה, שזה בעצם אומר אשליה כאילו זה משהו פה שקרי. ופה בחוץ הוא שאל אותי מה זה אמת. לא יודע, חכה, עוד לפני הסתירות, קודם כל בוא נבין מה הוא אומר בכלל. הבנתי, מה אתה אומר? אתה באשליה? אני מאמין, החלק שלי מבוססים על אמונות. מה שאתה אומר עכשיו רק לדעת, זה אמונות, זה אשליה, זה בורות. אתה סומך על מה שאתה אומר עכשיו, אני לא מבין, אתה מתחיל לעבור מלא נושאים. מה שאתה עכשיו הולך להוציא מהרבה, אתה מאמין בזה, אתה אומר את זה מתוך בורות, מתוך אשליה, מתוך מחלת נפש, מתוך פיקחות, מתוך חצי פיקחות. אתה ממצמץ, מה? חצי פיקחות. ואיך אתה יודע אם זה מהפיקחות או מהמורות? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? תגיד לי. מה שאני רוצה זה לסיים את החיפוש. איזה חיפוש? חיפוש הרוחני. אתה אמרת קודם שאתה רוצה לסמוך על עצמך. איך פתאום עברת נושא? איזה חיפוש? זה קשה לשוחח עם הבן אדם. יותר גורם במופז. מופז אחרי יומיים מחליף את דעתו, אתה תוך שתי שניות. באותו משפט אתה מחליף את דעתך. תראה איזה גרוע זה. יש רצונות ויש... אני חושב שהוא יכול להיות פוליטיקאי טוב. מדהים. מההתחלה, שלום. שלום. כן, מה אתה רוצה? מה אני רוצה בבסיס, ברצון הבסיסי שלי, או מה אני רוצה עכשיו ב... תבחר. אמר, זה שאתה שואל אותו מה הוא רוצה, כבר זה הופכת להיות שאלה שעוד לא בכלל לעזר אותו. אין לו שיגיד מה מספר. טוב, מה אתה מספר? כן. אוקיי, אתה לא רוצה כלום. מה אתה מספר? אני אומר לך שאלה מה הוא רוצה. אוקיי, מה אתה מספר? מה שלוחה? מה קורה? מה חדש?
ספר. אולי אתה לא רוצה כלום בכלל. יכול להיות שאתה לא רוצה כלום. יכול להיות שהוא לא רוצה כלום, רק משהו מטריד אותו. משהו מטריד אותו זה רוצה. אז גלב. מה? מה אתה מספר? מה אתה מספר? מה עשית בשבוע האחרון? כן. מה, אתה רוצה לראות דם? חקרתי ו... אתה איש מחקר ופיתוח? כן. אוקיי. אני חווה התנגדות למציאות. אתה חווה התנגדות למציאות? כן. אוקיי. אתה מתנגד למציאות? לראות לך פה, לא ראיתי שברחת. אם אתה מתנגד למציאות, למה אתה פה? למה אתה לא בורח? אם בן אדם נמצא בתוך אש, הוא אומר, אני מתנגד לאש, מה הוא עושה? בורח. נכון? לתוך החוויה הזאת עולה... רגע, נכון? כן. אתה מתנגד למציאות? לתוך... כאילו לראות לך פה, אתה אומר, אני מתנגד להיות פה. אבל אתה פה. לתוך החוויה עולה... איזה חוויה? חוויה שאני חווה עכשיו. חוויה של עכשיו? מדבר, כן. אוקיי. עכשיו פחות כי אני ממוקד בשיחה, אבל אני אגיד לך חוויות במהלך היום, אז עולה רצון מתוך החוויה, רצון לשנות את החוויה. מתוך החוויה עולה רצון לשנות את החוויה? יש להם רצון לשנות את החוויה. או שנייה אחרי זה, אוקיי? אוקיי. תכף אני אעשה לו היפוך, בוא נראה מי יודע מה ההיפוך שאני הולך לעשות. אוקיי, תמשיך, דבר. והייתי רוצה... זה מה שאתה רוצה? זה. יש תמונה שיש צורה יותר טובה של מציאות מהצורה שיש עכשיו. איזה צורה? מחוויה, שיש חוויה יותר טובה. יותר טובה ממה? מחוויה שאני חווה עכשיו. יש לי סיכרון של חוויות יותר טובות. אוקיי, מתי? שתראה לה נגיד? לא, זה בעיקר דברים מוכנים שלו. אוקיי. והזיכרון הזה גורם לי לרצות לשנות את המציאות. טוב, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו נגיע שלב ההיפוך. מה ההיפוך מכיל בתוכו? נו, מי יודע מה ההיפוך? לא יודע עכשיו בדיוק איך שזה, אני לא רוצה לשנות כלום. ההיפוך הוא אחר. כשאני פוגש מישהו שלא יודע מה הוא רוצה, אני צריך להחליט. אם אנחנו נסמוך עליו, אנחנו לא נגיע לשום מקום. אנחנו נמשיך כזה בסבבים. מה התכוונת? מה אמרת? הוא יביא לי הפוך, אבל אמרת הפוך, לא נגיע לשום מקום, ולכן אני צריך לבחור נושא לשיחה. בסדר, אני אבחר נושא לשיחה. זה מקובל עליך? אם לא, אתה תסבול בשקט. אז מה ההיפוך? זה ההיפוך, כי הוא ציפה שאני אהיה איתו בזרימה שלו, ואני עכשיו רוצה לבחור מה אני רוצה לדבר. אה. זה ההיפוך. עכשיו אני רוצה להסביר משהו. אחד המיתוסים שמסתובבים בשכונה, יש המון בשכונה, המון מיתוסים. אחד המיתוסים שמסתובבים בשכונה, יש זייפנים שהם עובדים על אנשים עיוורים. הם לוקחים שטר כסף ובאים לבן אדם עיוור, אומרים לו, יש היום מבצע חד פעמי, אתה מביא לי 20 שקל, אני אתן לך 200. והעיוור אומר, מה, באמת? באמת. ואז העיוור אומר, איך אני יודע שאתה לא עובד עליי? כי הוא עיוור, הוא לא רואה את השטר. איך אני יודע שאתה לא עובד עליי? אבל מה השאלה? הנה, יש פה אחד אחר שהוא יגיד לך, שהוא יעיד לך. ואז הוא אומר לו, כן, באמת, הוא שני עדים. עכשיו הוא אומר לו, ואיך אני יכול לסמוך עליו? הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר לו, יש שיטה, כי אתה יכול למשש את השטר ולראות אם יש את הבליטות האלה או לא, לפי זה אתה יכול לדעת איזה שטר זה. אבל ואז הוא מביא לו את השטר, הוא מביא לו שטר אחר, אבל מה שקורה, שהבן אדם לא מבין שהוא קיבל רק חתיכת נייר. ופשוט הלכו לבית דפוס, עשו שלו שלוש בליטות כאלה על חתיכת נייר. זאת אומרת, דפקו אותו בעצם, עקצו אותו. בהגדרה. עקצו אותו בהגדרה. עכשיו אלה, למה מקצו אותו לצורך העניין? מה האינטרס שלהם? יש להם אינטרס רציני שעקצו את הבן אדם. אבל בכל מקרה, המסר המרכזי
מה שאני בא לומר, זה בן אדם עיוור צריך להיזהר שלא יקצו אותו בשוק עכשיו. עכשיו תשאל איך זה קשור אליך, שאתה עיוור. אתה לא עיוור, למה אני מספר לך על מה שקורה עכשיו בשוק? מה אני מספר לך? אתה לא עיוור. אז מה שאני יודע על הפרשייה הזאת, שאנשים שמתעוררים בבוקר, שהם עוד חצי מנמנמים כאלה, גם אותם, גם העוקצים האלה, הם גם כן עושים עליהם את התרמית. כאילו יש רק שעה מסוימת במשך היום, כל בן אדם יש לו שעה במשך היום, שמהשעה הזאת הוא ערני. אבל יש שם איזה זיוף כזה מתוחכם, שאם אתה עוד לא עברת את השעה הזאת, איזו התעוררות מסוימת, אתה עדיין עוקצים אותך. בדיוק, בדיוק, בדיוק. עכשיו, השאלה היא זה למה בעצם הם מצליחים לעקוץ אותם? למה מצליחים לעקוץ אותם? כי הוא לא רואה את התמונה המלאה, הבן אדם לא רואה את התמונה המלאה. עכשיו, בוא נסביר איך זה קשור אליה. אוקיי, כי אליך זה לא מעניין, אותך כבר עקצו. בוא נדבר איך זה קשור אליה, אתה עוד לא עקצו. עוד לא עקצו. לפני שעקצו אותה, אני מסביר לה על המזימה. עכשיו, המזל הגרוע הוא, יש אנשים שהם כל כך עיוורים, שגם כשאני מסביר את זה, הם לא רואים את מה שאני מסביר. זאת אומרת, למרות שאני מסביר, הוא לא מבין את ההסבר. כי אני עכשיו אעשה לך הדגמה של שתי שטרות. לך, זה השטר האמיתי, זה השטר המזויף. אבל בגלל שהחצי מהאנשים עיוורים, זה כמו להסביר לעיוור מה השטר האמיתי ואיך מה הוא צריך לראות. אבל הוא עיוור, הוא לא רואה עם זה. אבל אף על פי כן, יכול להיות שאתה כזה ראייה קלושה, אולי אתה תקלוט משהו בעניין. עכשיו, אחת התרמיות הכי פופולריות, עכשיו יש המון שיטות עוקץ שמשתלבות היום בשוק, אוקיי? השיטה הכי פופולרית היא השיטה של, איך קוראים לה? מה היא? מה השיטת התרמית הכי גדולה שקיימת היום בשוק? לא, זה איך גורמים בכלל להצטרף לשיטה, אבל מה השיטה עצמה אומרת? מה השיטה אומרת? קבל ואל תישן. השיטה אומרת שיטת הצופה. תצפה. תתבודן, תצפה, תשתחרר, תחכה לאלוהים, תתעורר, תישן, תקום, תלך, תאכל, תשתוק, תעשה את מה שאתה צריך לעשות. כל מיני סיפורים ועניינים. עכשיו, מה השיטה אומרת? השיטה אומרת שבכל בן אדם יש חיסרון. יש בתוכך חיסרון. ואם הוא לא בתוכך, אז הוא בחוץ. מה שאתה צריך לעשות בעצם זה להיות זומבי. ולצפות במחשבה בחוץ. נכון? איך זה נקרא? יש כזה משהו כזה, אה? לא, אבל יש כזה מושג, משהו של זומבים. לא, אבל יש משהו שקשור לנושא של זומבים. איך זה עשית בנוסח? לצפות בזומבים? כן, בדיוק. מה זה אומר? זה אומר שלראות שמחשבה היא סיפור, בוא נאמין למחשבה. נכון. אל תאמין למחשבה, זה רק סיפור. כאילו תסתכל על זה כמו זומבי, זה לא אמיתי, זה רק אשליה, זה בורות, כל מיני סיפורים ועניינים. זה נכון, אבל אני לא מציאות. ואתה עוד אומר שזה... רק תראה כמה טיפשי יכול להיות בעולם כמור. הוא אומר מחשבה זה לא מציאות, ואז הוא אומר, לא, מה אמרת מחשבה זה לא? מחשבה זה רק סיפור, ואז הוא אומר, כן, אבל זה אמיתי, כי מחשבה היא לא המציאות. זה שאתה אומר, זה לא מחשבה. גם זה מחשבה. הרי מה שאמרת עכשיו, גם זה בעצמו מחשבה. נכון? או שיש דברים שזה מחשבה, דברים שזה לא מחשבה. טוב, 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 תקשיב, תקשיב, אני יודע שסיממו אותך. תן לי להסביר איך זה עובד הנושא, אולי יתפס משהו. תקשיב, משהו פשוט. אתה נמצא במלכודת. מאוד רצינית. יש מישהו שתפס אותך, הוא מתעלל בך. אתה יודע מי זה? זה לא המחשבות שלך, וזה לא ההזדהות שלך עם המחשבות שלך, וזה לא שום סיפור, וזה לא החיסרון שאתה רואה במציאות, וזה לא זה שאתה רוצה לשנות את המציאות. מה זה? הקיום שלך הוא הבעיה המרכזית ואין בלתו. אני רוצה להסביר לך את העניין. הזייפנים הלא מקצועיים למזלם, כי אם היו כולם זייפנים מקצועיים היה אסון. יש אחד שחשף את התרמית, אתה מבין? אז אני עכשיו חושף לך את התרמית. חושף לך את התרמית. איפה התרמית? אומרים לך, אל תזדהה, זה לא אמיתי, כל מיני סיפורים ועניינים. קוראים לך, החיסרון לא פה, הוא שם, הוא שם, הוא שם. אני רוצה להסביר משהו, החיסרון
לא נמצא בתוכך. זה לא שיש לך תחושה לשנות המציאות, זה לא שיש תחושה לך, זה לא שלך יש תחושה רעה, זה לא שבתוכך יש רע, זה לא שבתוכך יש חיסרון, זה לא שמולך יש חיסרון, לא. זה נקרא הסרת אחריות. להגיד, החיסרון מולי זה הסרת אחריות. להגיד, בתוכי יש חיסרון, זה גם הסרת אחריות. אתה יודע מה זה לקיחת אחריות? אני החיסרון. אני החיסרון מוכנות בעצמו. שלום לך קוראים לך חיסרון. מי אני החיסרון? מי אני בעיה? זה הכל. ברור, כי אתה בעיה. בעיה תסכים שהיא בעיה. אתה מוכן לתת לי להגיד מה שאני חושב? אתה לא מסכים עם זה? תסבול. למה יש? אמר לך מראש. אבל יש משהו שרואים גם את זה. יש משהו שמודע גם לזה. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. וזה שמודע זה אני, זה לא... זה לא בעיה. אתה אומר, מה אני בעיה? אין מצב. בעיה בחוץ, מה אני בעיה? איך הגעת לכזה דבר? בוא ניקח צעד אחורה, נגיד הבעיה שם, אני פה. אבל אתה בורח מעצמך, כי אתה הבעיה. זה שזרקת את הבעיה לשם, בסדר, ועברת למקום, הבעיה נמצאת... זה כמו נגיד בינם, נגיד, דורך על חווה, נגיד. ואז הוא מריח איזה ריח מסריח, הוא בינה יש שם איזה ריח, אז הוא יוצא החוצה. אבל ריח נשאר גם שם, הבעיה אצלך. אתה מבין? זה לא שינית את הבעיה. אתה רק אמרת, לא, הבעיה שם, זה ממנו. לא, זה לא ממנו, זה ממך, אבל אתה מקור הבעיה. מקור הפשע הוא אצלך. עכשיו, השאלה, מי אומר שמה שבינו זה נכון? נכון? אז אני אסביר לך. יש אנשים מסוימים שהם ישנים. בגלל שהם ישנים, וגם סיממו אותם בנוסף לכל. מי סימם אותם? גם אנשים אחרים ישנים. בנם עיוור, היה צמא בלילה, אמר לחבר שלו, תביא לי מה לשתות, ולחבר שלו גם היה עיוור. אז הוא הביא לו כוס רעל. אתה מבין? אז זה כאילו אחד דפק את השני. זאת אומרת, זה חבורת עיוורים שאחד הולך אחרי השני. הוא הולך אחרי המורה שלו, והוא הולך אחרי המורה שלו. עיוורים, עיוור, ועיוור, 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 וכולם יש להם כזה רצף. הוא אומר לך, מה, אתה מטיל ספק במסורת? אנחנו כבר 3,000 שנה אנחנו עושים את זה. היה מישהו שבא להמציא חשמל, אמר להם, יש לי שיטה, איך אפשר בלי אש, בלי כלום, באמצע הלילה לעשות אור. אמרו לו, מה, אתה פוגע במסורת? אנחנו כבר 3,000 שנה בלילה ישנים, ואין לנו צריך ללכת לחטוב עצים, לעשות מדורה. איך אתה מביא לי... מה אתה עושה אור בלי עצים? בלי כלום אפשר? מה, אתה בוגד? אתה בוגד במסורת. רצו לצרוף אותו באש. תבין? אבל הוא ניצל מהם, ובזכותו יש לנו חשמל פה עכשיו. אבל אני אסביר לך משהו. האנשים האלה שמנסים למכור לך, לא משנה מה מנסים למכור לך, הם... נוכלים, וטוב שהם קיימים. למה טוב שהם קיימים? בזכותם יש לי על מה לדבר. אם הם היו קיימים, על מה הייתי מדבר? איך אני יודע שאתה לא נוכל להיגר? אתה לא יודע. אני כבר עושה תשובות. למה לי להתאמץ להסביר? אתה לא יודע, קח אחריות. עכשיו בוא תנסה להבין, ואני אגלה לך סוד, גם אני נוכל ועיוור. הנה, בוא נקצר, אני נוכל ועיוור, עכשיו בוא נסביר לך למה רק. כולנו נוכלים בעברים, ואני אסביר לך למה. רק אני נוכל בעבר, שקרוב הכי הרבה לכפתור, לא? שקרוב לכפתור של המנורה. הכוונה היא איך שהוא ראה אותי, אני עבר. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. הכל נובע פה בחוסר הבנה בסיסי של המנגנון. יש לצנים שאומרים, אתם מדברים בשכל. מי זה אתם? עליי. אתם מדברים בשכל. אנחנו מדברים בחוויה. אז אני אומר לך, גם בחוויה, וגם בשכל, וגם בחוויה, שהם נוכלים. והם יכולים, וגם אם אלוהים בכבודו בעצמו יגיד שהם לא נוכלים, אני אומר לך שגם האלוהים הזה נוכל. ואני אומר לך, זה מחוויה. לא מחוויה. למה? כי הם חושבים שאני בשכל מסביר להם שהם טועים. אבל זה לא בסך הכל אני מסביר להם שהם טועים. אני בחוויה יודע שהם טועים, אבל אין לי יכולת להגיד לו, תקשיב, אני חוויתי את מה שאתה אומר, ואני יודע שאתה משקר אותי, כי אז אין איזה משמעות. אז מה אני אעשה? אז אני מסביר לו בסך הכל שהוא טועה. כי הדרך להעביר אינפורמציה זה באמצעות סכר, אני לא יכול להגיד לו, תראה, הוא אומר לי, אם תעשה את זה ואת זה, יקרה לך ככה וככה ותהיה מאושר. עכשיו אני עשיתי את זה ואת זה, קרה לי את מה שהוא אומר, וסבלתי. עכשיו, מה אני אגיד לו, תראה, עשיתי, קרה לי וסבלתי? אני אגיד לי, לא עשית, לא, זה, אין איזה משמעות. אז אני אומר לו, בוא אני אסביר לך גם כן למה זה לא עובד. אז אני מסביר לו למה זה לא עובד. הוא אומר לי, אתה לא מדבר מחוויה. לא, זה לא שאני לא מדבר מחוויה. אני את החוויה שלך מכיר, עוד לפני שאתה הכרת אותה, אני כבר שכחתי אותה. הוא עוד לא הגיע לחוויה שלו, לצורך העניין.
עכשיו בוא נסביר לך את מהות העניין. מהות העניין היא פשוטה. החוויה הכי בסיסית שלך בכל החוויות, מה שאני אומר עכשיו זה לא מדויק, אבל החוויה הכי בסיסית שלך בכל החוויות זאת חוויה שאתה קיים. נכון? היה אחד שאמר אני מטיל ספק בהכל, אבל היה דבר אחד שהוא בטוח בו. הוא אמר אני חושב ושמע אני קיים. למרות שהוא חושף את עצמו, כי כדי להגיד אני חושב בשביל צריך להיות קיים. זה כאילו אני קיים ואני חושב שאני חושב ולכן אני חושב שאני קיים. זה בעצם המשמעות. אני קיים אקסיומה. ולכן, ונדמה לי שאני חושב, אז אני אומר, אם אני חושב, אז אני קיים. בכל מקרה, אני קיים, זאת חוויה מאוד עמוקה. זאת עדיין חוויה, זה לא משהו. נכון. ומי אתה באמת? צרה צרורה, אסביר לך למה. ומי אתה באמת להמיתה? לך תדע. מה תגלה שם בכלל? יכול להיות זה יותר גרוע, יכול להיות זה בכלל לא גרוע, יכול להיות שמעין גרוע. אני רוצה להסביר לך משהו. כל הקונס שלהם אומר, תסתכל מבחוץ, תתבונן, כל פעם שיש לך בעיה, תגלגל אחרות על מישהו אחר, תגיד, זה לא אני, זה אתה. אבל זה כל המוטו שלהם. יש איזה בעיה? לא, זה לא אני, זה הוא, זה הוא. צא החוצה, תעשה את זה, הוא שם, אני בחוץ. תצפה, תתבונן בו, תתבונן בו. זה המים. המים מטעטע בך, השכל מטעטע בך, אמא שלך מטעטע בך, אולי בילדות דפקו אותך, משהו, מישהו אחר. אתה מה פתאום? אתה אהבה. אתה בכלל ישות אלוהים, אתה בכלל אלוהים. זה בטעות, יש אתה בבורות. זה לא אתה בבורות, אתה הבורות בכבודה ובעצמה. עכשיו, דרך אגב, אני לא נגד בורות, אבל אני אסביר לך, אני אסביר לך, אבל הרעיון הוא פשוט. כדי להרגיש, עכשיו, בלי להרגיש שאתה קיים, לא יכולת להרגיש שום הרגשה נוספת. זה הגיוני, מה שאמרת עכשיו? בעיניך. בלי שאתה יודע שאתה קיים, אתה לא יכול לדעת שום דבר, נכון? המשפט הזה נכון מצד ההגדרה שלו אפילו, כאילו אם אני לא יודע שאני קיים, אז אני לא יכול לדעת שיש שולחן, כי אין מי שיודע. אבל אתה מדבר על אני שיודע. לא, עליך. אני קיים. לא, אם אתה לא יודע שאתה קיים, אז אתה גם לא יודע שום דבר, אתה לא מרגיש, לא חווה, לא, נכון? נכון. עכשיו תסתכל. כדי להרגיש, סלש לחוות, סלש לרצון, שאתה קיים, כדי שיהיה כליך קיום, בשביל זה אתה צריך להיות בחוויית חיסרון. זאת אומרת, הקיום שלך הוא עצמו חוויית חיסרון. זאת אומרת, יש מציאות, אתה אסביר לך את זה. שאלת מי אתה, נכון? אתה רוצה, מי אתה? תסביר, אני כבר לא מתחבר לזה. אבל אם עוד לא הסברתי, אתה יכול להתחבר לזה. לא, כי אמרתי שהקיום שלך הוא חיסרון. אבל אמרתי, אני אסביר שתבין. אבל עוד לא הסברתי, איך אתה לא מתחבר למשהו שעוד לא הסברתי אותו? אני הצרתי הצרה, עכשיו אני בא לנמק. אנחנו לא רוחניים, אתה לא צריך להאמין לי, אוקיי? אני מסביר לך את ההיגיון שבדבר. תקשיב, מאוד פשוט. יש מציאות, מהות. כמה מהות יש? ההיגיון אומר. אחד. אתה יכול לדבר שתי מהות? לא. יפה, זה לא רק ההיגיון אומר, זה גם אתה לא יכול לדבר שתי מהות. מהות זה לא שתיים, מהות זה אחד. עכשיו, אם יש רק מהות, אפשר לדעת שאתה קיים, אפשר להרגיש שאתה קיים. אם זה כאילו מהות שמודעת לעצמה. איך היא יכולה להיות מודעת לעצמה? אני לא יודע, אני לא יכול לסביר את זה בשכל, זה נראה שזה המצב. בשכל? אתה כבר, אתה לא מבין מה זה מהות, ואתה כבר החלטת שזה כבר נראה לך שהמצב הוא שהיא מודעת לעצמה. זה נראה שיש משהו שמודע לעצמו. לא, אז אני אסביר לך מי מודע לעצמו, אני אסביר לך בדיוק איך נוצרת ואיך אתה מודע לעצמך, אני אסביר לך בדיוק מה קרה. יש מהות, אחת, והמהות הזאת, עכשיו, מה שאני מסביר לך זה לפי התפיסה שלך. מה שאני מסביר לך זה לפי התפיסה שלך, בהקדמות עדיין. אחר כך יש איזה סיפור אחר לגמרי לגמרי, שהוא קשור אבל הוא גם לא קשור. אבל בוא נדבר בעיקר. יש מהות אחת, והמהות הזאת היא קיימת באופן בלעדי. עכשיו, כשהיא מסתכלת במראה, את מי היא רואה? את עצמה. מסתכלת תמיד את מי היא רואה? את עצמה. אבל למזלה גרוע רק היא קיימת. עכשיו, כשרק היא קיימת, אז אני לא יכול להגיד, אני קיימת. מה זה אני? יש לו אני. אין משמעות לאני אם אין לו אני. לכן, למזלה הגרוע של המהות, היא קיימת בלי לדעת שהיא קיימת. היא קיימת, והיא לא יודעת שהיא קיימת. כי אם אני יודע שאני קיים, אם יש משמעות למילה אני, אז יש לא אני, אז אין לו אני, אז אני לא אחד. אבל אני מהות, אז לא יכול להיות שתיים, אוקיי? עכשיו, בתוך המהות הזאת, בדרך כזו או אחרת, לך תדע איך, ואפשר לדעת איך, זה לא אי אפשר לדעת, אפשר לדעת.
בדרך כזו או אחרת, יש חסרונות. גם במהות יש חסרונות. איך זה יכול להיות? שאלה אחרת. אבל במהות יש חסרונות. ואחד מהחסרונות הוא אתה. אחת הסיבות שראה במציאות זה אתה. גם השולחן, גם אני, אבל גם אתה. גם המורה שלך, אבל גם אני. אוקיי? אפשר. כל ישות שקיימת ושמודעת לקיומה היא חיסרון של המציאות. זאת אומרת, במקום שיהיה הכל שלמות, הכל אחדות, הכל הרמוניה, אז יש בעצם חסרונות. עכשיו, מה זה החיסרון? איזה חיסרון יכול להיות למשהו אינסופי? ברגע שישות מודעת לעצמה זה חיסרון. עכשיו, מה שקורה אצלך, כמו שקורה אצל כל אחד אחר, כמו שקורה אצל אותם ליצנים האחרים שמנסים לסלם אותך, אפילו הצליחו בזה באופן חלקי, הם בעצם זה חסרונות, זאת אומרת, המודעות לקיומך, היא עצמה תלויה בקיומו של חיסרון. זאת אומרת, אם לא היה חיסרון, לא היית יכול לדעת שאתה קיים. מה זאת אומרת חיסרון? אני, מה זה אני? אני פירושו משהו שחסר משהו. תרכז טוב טוב. בלי שמשהו יהיה חסר משהו, בלי שמשהו, מה זה חסר? שונה מ, אוקיי? בלי שמשהו יהיה שונה ממשהו אחר, לא יכול להיות שיהיה משהו נפרד ממשהו אחר, אז לא יכול להיות שמישהו ידע שהוא לא משהו אחר. זאת אומרת, כדי שאתה תדע שאתה קיים, בשביל זה צריכה להיות איזה, בשביל זה צריך להיות איזה חיסרון, בשביל זה צריך להיות משהו ששונה ממשהו. עכשיו, מה זה משהו ששונה ממשהו? זה חיסרון, כי אם הוא שונה ממנו, אז הוא חסר אותו, אז הוא לא שלם. זאת אומרת שהקיום שלך תלוי בקיומו של חיסרון. זה לא שבתורך יש חיסרון, מולך יש חיסרון, בצד שמאל יש חיסרון. שאתה אומר, אני, אתה יודע מה קרה לפני כן? יש חיסרון. אם לא חיסרון, לא היית יודע שאתה קיים. אבל כשאני אומר אני, אז יש את האני שרואה את זה. יש את האני שמודע לזה שאומר אני. כשאני אומר את מה שאני אומר, אני אומר על כל האני בסדר. מהראשון עד האחרון. הראשון, השני, השלישי. יש לנו רק קיום, אין לו צורה, זה לא... הוא קיום, רגע, לא משנה. נסביר לך מה פשוט. יש שני מצבים אפשריים בלבד. או יש או אין. או שאתה יודע שאתה קיים, או שאתה לא יודע שאתה קיים. מבחינתי, טיפה יודע, זה קיים כבר. או שבוא נגדיר את זה אחרי, יש שני מצבים אפשריים. או שאתה אין סוף אחוז לא יודע שאתה קיים, ואז אתה קיום טהור בלי שום ידיעה שאתה קיים, לא טוב, לא רע, לא אהבה, לא שנאה, לא, אפילו לא אני, לא אני, אין כלום, אתה לא יודע שאתה קיים. או שאתה יודע שאתה קיים, ואז אתה יודע שאתה קיים, אתה אוהב, אתה שונא, ומה שאתה רוצה תלביש אחר כך. עכשיו, הראשון בשרשרת שיודע משהו, קיומו עצמו כבר תלוי בקיומו של חיסרון. זאת אומרת, אתה עצמך זה, זה אחד מהחסרונות. עוד פעם, אתה לא, אל תיקח בלעדיות על החיסרון, יש אין סוף כמוך. אבל בעיקרון, אתה עצמך, בכבודך ובעצמך, מייצג חיסרון. כשאתה מסתכל תעודת זהות, חיסרון שם איציק, אתה מבין? כאילו, אבל אתה בעצם מייצג חיסרון מעלך. לא חיסרון מעלך, חיסרון קיים לצורך העניין. עוד פעם, אני מנסה להסביר לך עוד פעם. אני לא יודע אם אתה מצליח לדמות את זה בדימוי. יש מציאות אינסופית, ומתוכו פתאום יוצאת ישות ואומרת, לא, לא, אני לא חלק מזה, אני משהו אחר. אז אם אני משהו אחר, אז אני שונה ממה שלא אני, ואני גם שונה מהמציאות שמכילה אותי, ואז אני קיים. כדי להגיד אני קיים, אני צריך להיות נפרד ממה שמכיל אותי, ואני צריך להיות נפרד ממה שלא אני. זאת אומרת, החיסרון בכבודו ובעצמו אומר אני. זאת אומרת שכשאתה אומר אני, מי אני? מחשבה, תחושה, רגש, לא, לא, אתה זה חיסרון. זה לא אני מרגיש חיסרון, זה אני חיסרון מכבודו ובעצמו, ורק מרוב בלבול אני אומר שם החיסרון, פה חיסרון. אתה החיסרון, אם אתה לא, אם אתה לא היית חסר, לא היית רואה חיסרון במקום אחר. כל החסרונות האפשריים, כל מה שאפשרי, זה בגלל שאתה עצמך, ההוויה שלך היא חיסרון. הקיום שלך הוא חיסרון. עכשיו, אני לא מדבר על הקיום הראשון. אני מדבר על הקיום מהמקום ש... נכון, מה אמרתי? אני לא מדבר על הקיום הראשון. הקיום הראשון הוא לא חיסרון, אבל בו אין ידיעת קיום. אבל בו אין ידיעת קיום. אבל בו אין ידיעת קיום. אבל אתה יודע שזה אתה. לא. אתה יכול לדעת את זה, אבל... אתה מבין שאתה הקיום הראשון. כן, נכון. אבל כשאתה מבין את זה, אתה כבר בתוך חיסרון. אתה חי חיסרון. זאת אומרת, אני פעם הייתי מלך, והיום אני בכלא. זה עוזר לך? אבל אתה בכלא. אני אתן לך דוגמה, נגיד שמלך מתחפש לעבד. תראה, מאיפה בא לי הרעיון הזה, למשל הזה?
כן, פה תחשוב, תרגיע אולי. גם בגלל האחרונה. אני קצר. לא, לא, אני קראתי ספר, נקרא להיות אלוהים. קראתי ספר, נקרא להיות אלוהים. יש פה מאחורה בקריחה, כתוב משהו יפה. כתוב, המלך השתגע, ונדמה לו שהוא עבד. זה מה שכתוב על הקריחה של הספר. אתה מבין פה בא לי הרעיון, לכתוב כזה, להגיד לך את המשל הזה. אני אסביר עוד פעם, המלך החליט להתחפש. למה הוא החליט להתחפש? לעבד. למה שמלך החליט להתחפש לעבד? או שהוא לקח את הכדורים, או שהוא לא לקח אותם. אבל משהו קרה שם. או שזה קרה בלי כדורים. אז אתה לא יודע אם זה בגלל שהוא שכח או בגלל... לא משנה. בכל מקרה, המלך התחפש לעבד, ואז בטעות הוא אמר בשושו למישהו, תקשיב, אבל תשים לב שאני המלך, שלא נסתבך. אבל מה שקרה, שהסגן משנה שלו עבד, ועכשיו הוא בתחפושת של עבד. עכשיו בגלל שהוא בתחפושת של עבד, עכשיו הוא אומר, אני לא יכול, לא נותן לי להיכנס בשער, להיות מלך. עכשיו הוא יודע שהוא המלך, אבל זה עוזר לו שהוא יודע שהוא המלך, הוא רעב. איך שהוא מתקרב לשער, מרביצים לו. זה כמו בסיפור, יש על הבן המלך והנה. יש גם את, דרך אגב, יש סרט כזה, ג'וטר וולטר ו... פייס אוף? כן. נכון. אתה יודע שאתה זהו, אבל הם לא יודעים שזה אתה. והם חושבים שאתה הפושע, למרות שאתה זה של המשטרה. איזה נקרא? פייס אוף, עימות חזיתי. כן. שמישהו לוקח את הפרו. המפקד משטרה. ג'ק ניקולסון, ניקולס קייג'. נכון, ניקולס קייג', נכון. וג'וטר וולטר. לכן אמר ג'ק זה ג'ון, כאילו היה גם סיבה למה התבלבלה בשם של השחקן. ילד ג'י? כן, לא, אחרת למה הביא דווקא ג'ק ניקולסון? ג'ון אז ג'ק. ניקולסון, התערבב לשניים. ניקולס ניקולסון, ג'ון ג'ק, ג'ק ניקולסון. הנה, ככה דרך אגב מנתחים מחשבות, איך בא לג'ה דווקא ג'ק ניקולסון? היא דמון לה, היא זכרה מהשחקנים, החיבור יצא ממישהו אחר. בכל מקרה, מה שאני מנסה לה... עכשיו, שם בסיפור, מה שמסופר בסיפור על ג'ק ניקולסון וג'ון טרבולטה, מה שמסופר... לא ג'ק ניקולסון. מה שמסופר בסיפור, מה שמסופר בסיפור, שהמפקד משטרה רצה להיכנס לתוך הבית כלא כדי לשלול... כדי להתחזות לאיזה מישהו ולהוציא אינפורמציה מהפושע, כי הוא חשב שהפושע ימסור אינפורמציה רק לפושע כמו. אז מה שהוא עשה, שהוא עשה ניתוח פנים, והוא שם על עצמו פנים של פושע. אז הוא נכנס, הוא אמר להם בשושו, אבל אני עוד מעט יוצא מפה. אז הוא נכנס פנימה, ומישהו דאג לחסל את ההוא בחוץ. כל מי שידע לעשות את זה, זה מה זמן שעכשיו הוא אומר, מי אתה? אתה פושע? ואז מה שקרה שהפושע ברח, והוא לקח את הפנים שלו עכשיו. עכשיו, עד כדי כך זה הגיע לאבסורד, שבסוף הבת שלו, היא לא יודעת במי לראות. הוא אומר, אני אבא שלך, אבל אתה נראה כמו הפושע, היא לא יודעת לראות ברור, לראות ברור. לא החליטה, היא בלבלה, אז אמרה, במקום לחסל מישהו, נעצר לו את הסכין. זה הסיפור. זה קרה מסופר בסיפור. רציתי לראות הסרט. אה? רציתי לראות הסרט. נראית על הכל הסרט. לא, יש עוד כאן. זה סרט של שני חלקים, סרט ארוך. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, זה שאתה יודע שאתה היית פעם אלוהים, זה לא פותר לך את הבעיה. כי זה כמו, כי או שאתה אלוהים, נגיד שאתה חולם חלום, וכלב בא למשוך אותך. אתה יודע שאתה בחלום, זה עוזר לך? עדיין הכלב בא למשוך אותך. אם אתה מודע לכלב, אז אתה עדיין בחלום. אז מה אתה עושה לך שאתה יודע שאתה בחלום, אבל אתה חווה את הכלב. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, אתה אומר, אני יכול לדעת שאני מודעות הראשונה. אבל מה זה עוזר לך? אבל אתה עדיין בחיסרון. אתה מבין מה אני אומר? לא שאתה לא הבנת מה אמרתי בזה. אני מבין, אבל כשאתה רואה את החיסרון, נגיד ברגע של חקירה, אתה רואה את החיסרון... כאילו יש רק שתי אפשרויות, או שאתה הופך להיות האין חיסרון, או שאתה בחיסרון. אין עוד אפשרות. או שאתה באין חיסרון, או שאתה ביש חיסרון. אם אתה יודע משהו, אתה ביש חיסרון. אם אתה לא יודע שום דבר, אתה באין חיסרון. אין אפשרות לדעת בלי חיסרון. אין אפשרות לדעת משהו בלי שיהיה חיסרון. בלי להרגיש שמשהו דגדג אותך, בלי שאתה מרגיש חיסרון, אתה לא יכול לדעת שיש פה שולחן. יותר מזה, בלי שאתה מרגיש חיסרון, אתה לא יכול לדעת שאתה קיים. זאת אומרת, קיומך תלוי בקיומו של חיסרון. זאת אומרת שכשאתה אומר אני, את מי אמר אני? החיסרון של המציאות. יש לו מציאות אין סוף חסרונות, אחד מהם זה אתה, ואתה אומר אני. הבנת מה אמרתי? כן, אבל זה יכול להיות במקביל, אתה יכול לדעת מי אתה. זאת אומרת, במקביל...
מה זה לדעת? אתה לא מבין שלדעת זה כבר חיסרון? מי אתה זה חיסרון? מה? זה לא, אתה כאילו רואה את הידיעה, זה לא אתה. רגע, מה הבנת לפני הקושיות? מה הבנת בכלל? שברגע שאתה יודע משהו זה חיסרון. למה? כי אז יש משהו ששונה ממשהו אחר. כי מי יודע? לא, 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 כן, לפני כן. לא רק זה שאתה יודע משהו, זה לא משהו אחר, גם עצם זה שיש ידיעה. מה הידיעה הכי בסיסית? אוקיי, מה יש לפני הידיעה הזאת? תחושה, חוויה, מה יש לפני? יש את הקיום. נכון, יפה. מה הראשון? ראשון זה קיום? כן. כדי להיות קיים צריך שיהיה חיסרון, את זה אתה מבין? כן. מה אתה מבין? כי אני הבנתי שאצלו ידיעה זה לא המושג הראשוני. אז אמרתי לו, מה יש לפני הידיעה? הוא אמר לי, תחושה. הייתי אומר לו, בלי חיסרון אין תחושה. אמרו לו, אין ידיעה, אבל הוא ברגע, אבל בסדר, אין ידיעה, אבל יש תחושה. לא, אז שאלתי אותו, מה יש לפני הידיעה? יש לו את הקיום, תחושה, יש את זה קיים. מה הראשון הראשון? מה הדבר הראשון? הקטן לו. אתה מבין שבלי חיסרון אין קיום? הראשון זה לא, הקיום הזה זה משהו מחויב. מה ההפך של קיום? אי-קיום. אז הוא מחויב קיום? כן. כן? יש לו הפך אבל. איך הוא מחויב? יש קיום. אתה קיים? אתה קיים? אתה יכול להיות לא קיים? שאתה חייב להיות קיים? אתה חייב להיות קיים? שאתה אומר אני, אתה מתכוון למשהו? שאתה אומר אני, אתה מתכוון למשהו? משהו. ואם אתה צופה, ואם אתה עושה מדיטציה ואתה מתנתק, אתה עדיין קיים אבל, נכון? הקיום הזה חייב להיות קיים או שהוא יכול לא להיות קיים? יכול לא להיות קיים. יפה. זאת אומרת שגם אם אתה באמצע מדיטציה מעמיק, פנימה, עדיין נשאר משהו שיכול לא להיות קיים, נכון? שקיומו אינו מחויב, אה? הצופה הוא חיסרון. הצופה הוא עדיין חיסרון. לא משנה איזה מדיטציה תעשה, לא משנה כמה היא מורכבת, לא משנה מה תלמד, לא משנה מה תקרא, לא משנה, לא משנה. בסוף, אתה קיים? כן. אם אתה קיים, חייב שיהיה חיסרון. זה אתה מבין את זה? כן. אוקיי. אבל יש קיום, שהוא לפני זה, ש... זה פשוט קיום. מי אמר לך? ככה אני מבין, כאילו מהחתירה שלי, ככה אני... אולי אין קיום לפני זה? מה זה קיום? מה ההגדרה של קיום? מה ההגדרה של קיום? יש מציאות, אני לא יודע... רגע, סליחה, סליחה. יש, אתה יכול להיות קיים, ויכול להיות לא קיים, נכון? כן. ולפניך מה יש, קיים או לא קיים? תראה, יש אתה קיים, ויש אתה לא קיים. עכשיו, אתה קיים ואתה לא קיים, זה שני ביטויים שונים של אתה, של מה, של קיום או של אין קיום? אם זה בשכל, זה הופך להיות פורדואלי, אבל של משהו ש... של משהו שהוא? משהו מחויב, אבל לא... מחויב? יש משהו מחויב. מחויב? אוקיי, בסוף, הראשון הוא מחויב, הראשון הוא מחויב. כן, אני לא, אולי אפשר... אוקיי, מה ההפך של מחויב? מה ההפך של מחויב? אפשרי. אוקיי, אז מה ההפך שלו? מה שיש לו ההפך. אם הוא מוגדר כזה שאין לו ההפך, אז ההפך שלו זה זה שיש לו ההפך. אבל אין לו ההפך. מה זה אבל אין לו? אמרת לא. יש משהו שהוא לא הוא? אין משהו שהוא לא הוא. אתה פה? אתה פה? מה זה לפי הגדרה? אתה פה? אתה פה עכשיו? כן. אז מה זה אין לו ההפך? אתה הוא? אתה הוא? אני מבין את זה עכשיו. מה אתה חושב? שאתה המהות של המציאות? שאתה מחויב המציאות? כרגע אני לא יודע. אז אם אתה לא יודע, אז אל תגיד לי בביטחון יש מחויב, יש רק הוא, אין הוא, אל תדבר. אתה לא יודע, תגיד לא יודע. אני מסביר עוד פעם. הבעיה המרכזית שלך היא בזה שאתה יודע שאתה קיים. פה מתחילות ונגמרות הבעיות. סתם, לא נגמרות שם, רק מתחילות שם, אוקיי? אבל אם אתה תחזור לשם, אתה נגמר שם. מה הפתרון? תשרוף את הרגלות על המנגל. תשרוף את הרגלות. הוא מוכן שתשרוף אותו על המנגל, אבל לפני כן אתה צריך להפוך לדחרים. מה אתה נלחץ? מה אתה קופץ? בן אדם אומר לך, תוכן את הרגלות כי הוא רואה שאתה רעיון. תראה, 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 תראה. אתה לא היית פה שבוע. רגע, אני רגע רוצה להסביר את המצב. אתה לא היית פה שבוע. ובגלל שלא היית שבוע, אתה הפסדת שלוש פעמים ששימו על האש. מה זה? רגע, אני אסביר לך מה קרה, אני אסביר לך מה קרה. עכשיו, בגלל שהפסדת ששימו על האש,
בגלל זה חזרת כחוש. אתה נראה כחוש, כאילו שבוע שלם לא אכלת, התבודדת, אתה יודע. אבל הוא רואה בן אדם כחוש כמוך, מנסה להציע לך לאכול. אומר לך, בוא תעשה, תאכל את תרנגולת על אש כדי שלא תיעלם. עכשיו אתה בא אליו באכזריות ואומר לו, מבחינתי לאכול אותך. מה זה הדיבור הזה? זה לא אוכל מבחינתי תרנגולות. אתה הבנת, למה הוא הציע לך ללכת לאכול תרנגולת? למה? אתה חושב שיש לו בעיה נגד תרנגולות? הוא מרחם עליך, הוא לא רוצה שתיעלם לנו, אז הוא רוצה שתתפוס יותר נפח. מה אתה אומר? שוב לליצור, כאילו, שוב ללכת נושא. איזה נושא? של המנגל, של התעללות בעלי חיים. מה זה קרה? למה אתה חושב? למה אתה חושב שהוא מנסה להתעלם בבעלי חיים? בן אדם מציע לך מזון. מה? הוא רוצה להחזיר את האקשן. איזה אקשן? של כל ה... הוא רוצה שתאכל. שטויות? כן, שטויות. מה שאתה מדבר זה לא שטויות. גם שטויות. אז מה אכפת לך על השטויות אנחנו מדברים? זה יותר שטויות. מי החליט לך? מה יותר שטותי? לדבר על דבר שהוא עוד יותר שטויות, נכון? אני חושב יחסיות, אבל אם שאמרת על התעללות בעלי חיים ממש שטויות. אתה מדבר את זה אחרי שהתנקת מהסמים או לפני? זה קטע קטע, זאת הדו-פרצופיות שלך. שאתה מצד אחד משחק דרווין שאתה לא יודע אפילו מי אתה, מצד שני אתה כבר מחליט להישמע שאני אומר זה נכון, זה לא נכון. אפילו שאתה אומר אני, אתה עוד לא יודע למה אתה מתכוון, אתה כבר מחליט לי למה אני, מה אני, הפירוש של מה שאני אומר. הדבר שאתה הכי יודע זה שאתה קיים, ואפילו את זה אתה לא מבין. אז איך אתה רוצה להסביר, איך אתה חושב, מתיימר לחשוב שאתה מבין אותי? אפילו את מי אתה שאתה אומר אני, המילה הכי בסיסית, שמעת אותה כל כך הרבה פעמים, אתה עוד לא מבין מה הכוונה שלה. אז שאני מדבר על משהו, אתה כבר הבנת מה הכוונה, וכבר הבנת שהוא לא נכון. זה בעיה רצינית. זה יותר גרוע מקיר. הקיר... לפחות לא מחלק עצות, לא מביע דעתו, אתה... אתם הבנתם, הבן אדם אומר אני, כמה שנים אתה זוכר שאתה אומר אני? הרבה שנים, מספיק שנים. כמה פעמים אמרת אני בשנים האלה? הרבה יותר מהרבה. כל הזמן אמרת אני, ועוד לא סגור על מה זה אני, והוא כבר מחליט שמה שהוא אמר זה לא נכון. אפילו מה שאתה יודע, אתה עוד לא הבנת מה אתה מתכוון. אז אתה כבר החלטת שמה, כדי להגיד על משהו שהוא לא נכון, זה אני מבין מה שהוא אומר, אני מבין משהו אחר, ואני מבין שזה יותר נכון מזה. אבל אפילו מה שאתה, אפילו את הדבר הכי קרוב אליך, אתה עוד לא יודע מה הפירוש שלו. אז אתה כבר מבין דברים נוספים? זאת בעיה רצינית. לכן אמרתי קודם שאני אסביר הסברים, אבל הבן אדם עיוור. אין יושר. אתה לא עומד מאחורי מילה שלך. אם אתה לא יודע, תעמוד מאחורי, אני לא יודע. אתה כן יודע, אתה כן יודע. אתה יודע חצי, אתה יודע חצי. אתה רק תבחר צד ותעמוד מאחוריו. תעמוד מאחורי משהו שאתה מוכן שירו עליו ושאתה מוכן להסתתר מאחוריו. או שאתה מוכן אפילו שירו עליך ושלא ירו עליו, שאתה מוכן להגן עליו. יש משהו כזה? עכשיו, מאחר שאני לא מצפה ממך לתשובה, כי אני יודע את התשובה, אז אני אמשיך למה שרציתי להגיד קודם. מה שרציתי להגיד קודם זה פשוט. חוויית החיסרון שבן אדם אומר, חסר לי או מזון. חסר לי משהו, חסר לי, חסר לי, חסר לי. מפריע לי החום, חסר לי, מה זה מפריע לי החום? חסר לי קור, חסר לי משהו, משהו חסר לך. אתה יודע מאיפה זה נובע? מזה שאתה בכבודך ובעצמך חסר, אתה עצמך חיסרון. זאת אומרת שאתה אומר אני, האני הזה פירושו, יש משהו שאני לא. כאילו, יש משהו שהוא לא משהו אחר, ומשם מתחיל הסיפור. אתה יודע על האני שאני מזהה את עצמי איתו. מה? אתה יודע, אתה בכבודך ובעצמך, אתה מדבר על האני שאני מזהה את עצמי איתו. לא, לא, על כל אני בשרשרת, חוץ מהראשון שאתה לא קיים שם, שאתה לא יודע שאתה קיים שם. עכשיו, אני היחיד שנותן לך את הדרך להיות הראשון, לא לזכור שאתה הראשון, לא לדמיין שאתה הראשון, אפילו לא לדעת שאתה הראשון. כי אם אתה יודע שאתה הראשון, אתה לא הראשון. יש, אני יודע שאני חתול, ויש אני חתול, זה שניים שונים. מה את אומרת? שבספר יש משהו שאתה אומר שמצד אחד כן לדבר, כי אם הוא בלש קיום שיותר ממשי ממה שנתפס לנו, שהוא כן קיים הראשון. זאת אומרת שהוא כן, מה שהוא אמר, יש בספר איזה פרק שאתה מדבר. אבל הוא כל כך ממשי,
ששם גם אין הבדל בין ממשי ללא ממשי, שכבר גם אם הוא לא ממשי הוא ממשי, וגם אם הוא ממשי הוא לא ממשי, כי כבר אין הבדל בין ממשי ולא ממשי. זה לפני הספר, אז אין את הקיים ולא קיים. איזה שכל? המחשבות, זה לפני המחשבות. לא, זה לא לפני המחשבות. זה אחרי המחשבות. מה, אתה אומר שזה גם ממשי וגם לא ממשי? כן. אז אתה אומר שזה גם ממשי וגם לא ממשי? אבל אי אפשר שלא לקרוא לזה... מה, בלבל אותך? זהו. זה לא ממשי. זה יותר ממשי ממשי. מה שאני מנסה לומר, המסר שלי פשוט, לא משנה איך תסובב את הגלגל, תאהב, תשנא, תהיה ילד, תהיה מבוגר, מואר, חשוך. אם, בלי, יש, אין, לא משנה איך צורב את זה. אם הערה, בלי הערה, בודה, אלוהים, נזיר, סטן, לא משנה מה תבחר. שים לעצמך איפה שאתה רוצה, אתה עדיין בחיסרון. אם אתה פה, יש בעיה. זה הכל. עכשיו, לא אם אתה פה במובן של אם הגוף שלך פה. אם הדבר הבסיסי ביותר שחווה את קיומו, חווה את קיומו, אז כבר יש פה סוג של חיסרון. עכשיו, כשאני מדבר על זה, אני לא מדבר על זה מהספר, אני מדבר על זה מתוך חוויה. לא איזה חישור מתמטי, אני מדבר איתך מתוך חוויה. עכשיו, מה ההפך? כשאני מדבר איתך, אני לא מדבר איתך מתוך חוויה. זה לא מעניין אותי בכלל, אני מדבר איתך מהספר. אני, מה הספר מדבר איתך? ככה קוראים לזה, בשפת בני אדם. אתה מבין מה אני מסביר לך? או שאתה לא מבין מה אני מסביר לך? מה שאני בעצם מנסה לומר, חדל קשקושים, תנסה להבין את עצמך, אף תסבול עוד יותר. זה הכל. לא, למה אפשר, למה לא יכול להתקיים במקביל? זאת אומרת, יש את ה... במקביל למה? אתה יודע למה זה לא יכול להתקיים במקביל? כי אתה עוד לא הבנת מה אמרתי. מה הבנת מה אמרתי בכלל? היה אחד לצן, שאוכל תרנגולות, הוא לא אוכל תרנגולות, אבל הוא נראה כמו אחד שאוכל תרנגולות, אוקיי? היה פעם לצד אחר ששאל אותו, תגיד לי, יש לי תחושה שאני כל הזמן רוצה לשנות את המציאות, מה אני אעשה עם התחושה הזאת? אז הלצד השני אמר לו, זאת רק מחשבה שאתה רוצה לשנות את המציאות, מה אתה לא רואה? אז הלצד הראשון אמר לו, נכון, נכון, זאת רק מחשבה. ושניהם לא הבינו שזה כמו עיוור שנותן ייעוץ לבן אדם עיוור אחר מאיזה שביל ללכת. אני אבין מה החדש. לפי הנוסר אני מבין גם מי זה. נראות שלא שמעתי. יש את זה מתואל, אני אבין לך את זה מתואל. מה שניהם הבינו? שזה לא אני רוצה לשנות את המציאות. אני בכבודי ובעצמי הוא הרצון לשנות את המציאות. הרצון, השינוי זה אני. שאתה אומר אני, פירושו רצון, פירושו חיסרון, פירושו שינוי. בלי שינוי אין אני. לא אני רוצה לשנות, תראה, אם אתה אומר אני רוצה לשנות המציאות, טוב, אל תרצה לשנות המציאות. אם אתה אומר אני מרגיש שאני רוצה לשנות המציאות, קח צעד אחורה, תתבונן בזה, זה לא אתה. לא, לא, זה כמו בן אדם שנותן מכה לעצמו ואומר, אולי אם אני ארביץ לעצמי לשם, אז זה לא יחב. לא, אבל אתה עדיין, אתה לא משנה כאילו באיזה זווית אתה, אתה עדיין מרביץ לעצמך. אבל אם יש ידיעה שאתה זה שרק מודע. יש משהו יפה, עכשיו נזכרתי, יש סצנה בתום וג'רי, שמחפשים אחד את השני, הם כאילו מחפשו, ג'רי מסתתר ותום מחפש אותו, אז הם מגיעים כזה לאיזה עמוד, עמוד. עכשיו שניהם נמצאים גב אל גב מאחורי העמוד, ולכן כאילו הם לא רואים, ולכן הם לא קולטים שהם בעצם נמצאים מאחורי אותו עמוד. עכשיו תום מסתכל מהצד הזה, עכשיו אני המסך טלוויזיה, אוקיי? תום מסתכל מהצד הזה, יוצא פה הראש שלו, ובסרט רואים שהזנב של ג'רי יוצא מפה, זה כאילו אסור במקום שהראש של תום פה, והזנב של תום פה, כאילו תום מסתכל מפה, והזנב של ג'רי יוצא מפה. עכשיו תום, אז פתאום הם מתחלפים, כל מיני קטעים כאלה, אז פתאום תום קולט, שהוא קולט פה את הזנב של ג'רי. אז תום לוקח נעץ כזה, או קוץ, או מסמר, ועכשיו אני הולך לדפוק את ג'רי, הוא כאילו, כי הוא רואה את הזנב של ג'רי, אז הוא בא לקחת את המסמר, בא לנעוץ, ואז ג'רי בורח, ואז הוא נועץ בעצמו. כאילו, מה אתה מנסה לדפוק? אתה חושב שאתה דופק מישהו אחר, אתה דופק את עצמך. זאת אומרת, זה כמו היה אחד אמר, זה לא אני, אני רק מתבונן בו. אז הוא לקח את הסכין, דקה, והוא קלט לי דקה, אתה זירה לעצמו ברגל. אמר, זה הרגל שלי, זה לא הרגל שלו. רק חשבתי שזה הרגל שלו. אתה מבין מה קרה בסיפור? מה עשינו במועדון קרב? מה? בספיץ. לא זוכר, אבל כן, אני מניח שיש את הצנה הזאת, שאתה יורד במישהו ואתה חושב שירידה במישהו אחר, בדיוק תרידה בעצמך.
היה יותר גרוע מזה, היה אחד שעמד מול מראה. זה מה שקרה לי במשחק מחשב, כל הזמן הייתי הורג את עצמי. דרך אגב, כשאתה לומד אמנות לחימה לדוגמה, הרבה פעמים, נגיד שאתה משתמש בסכין או משהו, אתה צריך לדעת לא לפגוע בעצמך. כי אתה, מרוב הפעלולים, אתה יכול לדקור את עצמך בסוף. כמו גול עצמי, מה שנקרא. אבל הוא מתרגל גם קרבות בדמי. זה גם. יש משהו שיודע כל הזמן את מה שקורה, אבל לא יכול לדעת את עצמו. אתה, אוקיי, בוא נבדוק אם זה נכון. מה אמרת? יש משהו שיודע מה קורה, והוא לא יודע את עצמו. הוא יודע את החסרונות. אבל לא את עצמו. בוא נבדוק אם זה יכול להיות, אם מה שאמרת, אם הוא יכול להיות קיים או לא. כי אתה אומר, אולי יש דרך לדעת שזה קיים, בלי לדעת שאתה קיים. אולי אפשר לדעת שזה אני. לדעת שזה אני, ואז כשאתה חווה את החיסרון, זה לא משנה. פשוט, אותה ישות X, היא יודעת שהיא קיימת? כן, לא שוב, היא מרגישה שהיא קיימת? היא חושבת שהיא קיימת? היא יודעת משהו על עצמה? לא. לא? לא, היא יודעת את דברים... בוא נבדוק אם זה יכול להיות. האם אפשר לדעת דברים חיצוניים? לדעת שאתה קיים, בוא נבדוק. אוקיי? מה לדוגמה? בוא נעשה דוגמה. מה לדוגמה? נגיד, היא יודעת שיש שולחן בלי לדעת שהיא קיימת? נגיד. בוא נבדוק, אתה יודע שיש שולחן? תגיד, בוא ניקח דוגמה, אתה יודע שיש שולחן? כן. מה זה אומר? מה יש פה? שולחן. אוקיי, תמחק את השולחן מפה. סתם, דמיין שולחן. איפה הוא נמצא? לא פה. סתם, בדמיון, דמיין שולחן. מה אתה יודע על השולחן הזה? לא, אתה יכול לדמיין שולחן בדמיון? סתם, דמיין שולחן מרחיב. אתה יכול לדמיין שולחן? יפה, עכשיו, מה אתה יודע על השולחן? מה זה שולחן עבורך? מה זה שולחן? אני יכול להגיד בצורה יחידה. אה? עצם, מה הוא הרגליים? יפה, דוגמה, עצם עם ארבע רגליים, שיפה, סיפור. מה זה עצם עם ארבע רגליים? איך אתה יודע עליו? איך אתה יודע? אולי זה עצם עם שלוש רגליים? לא, אבל אני ראיתי אותו עם ארבע רגליים, אבל אני יודע שאוכלים עליו במטבח, אבל אני משהו מסוים. בסוף, החוויה מתחילה בעני. דוגמה, אתה יכול לדעת שיש שמש בלי לדעת שאתה קיים? כל המשמעות של שמש היא לפי חוויות שקרו לך. אין אפשרות לדעת משהו בלי עני. אני שמעתי פעם על איזה קאט מסוימת, שמה שהם עשו, הם אמרו לך, תיקח 100 שקל, תפרוט את זה לשקלים, ושים בכיס. עכשיו, אם אתה מדבר עם בן אדם, כל פעם שאתה... אומר את המילה אני, אתה לוקח שקל וזורק. מה שלא ידעו, שלא משנה מה שתגיד, אתה בעצם חושב על עצמך. אז מה שהאחד יתחכם, הוא אומר, במקום שנגיד אני אגיד לא אתה. במקום להגיד לו אני רוצה, הוא אגיד לא אתה רוצה. זהו, כאילו לעשות היפוך. אבל לא אתה זה גם כן אני. או הוא דיבר, התחיל לדבר על עצמו בגוף שלישי, הוא חשב שאם הוא ידבר על עצמו בגוף שלישי, אז זה לא הוא. הוא נגיד אמר, אני לא רוצה שתרביץ לאיציק. אז אמרו לו, מה אכפת לך? זה איציק, זה לא אתה. אמר, לא, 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 לא. אמרו לו, אבל זה איציק, אמרת, זה לא אתה. לא, אמר, לא, לא, לא יודע להגיד, זה אני או לא אני, התבלבל. אתה מבין? מה שאני מנסה להסביר לך? לא הוכחתי כלום, אני רק מנסה להסביר לך, תקשיב, אתה צריך להבין משהו, שאם אני לא מצליח להוכיח הוכחה, מי שנתקע עם הבעיה זה אתה. אתה חייב גם לזכור את הפרט השולי הקטן הזה, אתה יודע. אל תסתכל, בוא תנסה לבדוק, האם אתה חושב שאפשר לדעת משהו שמשהו יכול לדעת משהו בלי לדעת שהוא קיים? שזה בעצם אומר לדעת משהו בלי לחוות חיסרון, נכון? כן. הבנת? כן. מה הבנת את השאלה? קודם כל הסכמנו שלדעת את עצמך זה חיסרון, אתה אומר אולי אפשר לדעת משהו חיצוני בלי לדעת את עצמך. בוא נבדוק אם זה אפשרי. עכשיו, זה לא בוא נבדוק אפשרי, בוא אתה תבדוק אם אתה חושב שזה אפשרי. אני חושב שזה מה שקורה. אני חושב שזה מה שקורה, במציאות. קורה למי? לי. כי אני חושב שיש... אם תפסיק לדעת, מה יקרה? אם לא תדע שום דבר, מה יקרה? נגיד שאני מוכרק לך את כל מה שאתה יודע, אתה לא יודע שום דבר, מה נשאר? יש קיום, אבל לא יודע את עצמו. ומה הידיעה הראשונה? שולחן? אני לא הבנתי איך אתה חושב שאפשר לדעת משהו בלי לדעת שאתה קיים.
תנסה לבדוק, מה ההגדרה של לדעת משהו? זה לא מחויב. מה ההגדרה של לדעת משהו? מה? זה כאילו, יש את ה... אתה מבין מה שאלתי? מה ההגדרה? הוא אומר, אולי אתה יכול לחוות חסרונות, בלי לחוות את החיסרון של עצמך, את הבסיסי ביותר. אני טוען שלא. בוא נבדוק, מצד ההגדרה. בגלל שאתה לא צורה. זה שחובד צורה. מה זה לדעת שיש פה חלון? מה זה לדעת על קיומו של חלון? שהשכל מדביק תווית. לא, שאתה יודע, מה זה לא שאתה יודע? השכל שלך מדביק תווית, אבל לפי מה הוא מדביק תווית? לפי מה שהוא יודע. אבל מה זה השכל שלי? אני גם רואה את השכל. אני מודע לשכל. אתה מודע לשכל. אני מודע לכל מה שקורה לשכל, להדבקת התווית. ואתה מודע לזה שאתה מודע לשכל? תראה, אולי השולחן מודע אלינו, יכול להיות? אולי השולחן מודע אלינו, לא יודע. כן. לא יודע. אוקיי, אבל אתה, האם אתה חושב בחוויה שלך שאתה מודע למה שקורה כמו שהשולחן מודע למה שקורה? או שאצלך אתה מודע לחסרונות בשונה מהמודעות של השולחן לחסרונות? אתה רואה אותי עכשיו? כן, השולחן רואה אותי עכשיו גם כן. אתה חושב שיש הבדל בחוויה שלך לחוויה שלו? בוא נשאל את זה אחרת. אני אסביר את זה לך. בוא נגיד, תיקח את השולחן. תן לי שם של מורה רוחני שהשתחרר. איפה? ג'ד? ג'ד? אוקיי, ג'ד. אוקיי, ג'ד. עכשיו ג'ד יושב פה מולי והשולחן. שניהם רואים אותי? לא יודע, אני מניח שג'ד רואה אותך. אוקיי, האם אתה חושב שיש הבדל... וג'ד לא יודע שהוא קיים, אבל הוא יודע שאני קיים. הוא יודע שאני קיים בלי שהוא יודע שהוא קיים. כמה שאתה טוען בעצם? שהוא יודע שאני קיים, אפילו מביא מה אמרתי, מדבר איתי, אבל הוא לא יודע שהוא קיים. זה הייתה אני שלו, בתור מודעות, ולא בתור... הוא יודע שהוא קיים. הוא מרגיש שהוא קיים, כן, לא. מה? אין בעיה. בפנים, בראשון, הוא יודע שהוא קיים. הוא מרגיש משהו? אם אני עוקץ אותו, הוא מרגיש? או שהוא לא מרגיש? אז זה כבר לא אני הראשון, אם זה הגוף, כאילו זה לא אני הראשון. ג'ד, הוא קוראים לו ג'ד, אוקיי? הוא ג'ד. ג'ד רואה אותי עכשיו? אני שואל, אני מנסה לחתור לחוויה, אני מנסה לחתור לחוויה, אני מנסה לשאול שאלה אחרת. אתה רואה פה שולחן? כן. אתה רואה פה את ג'ד? כן. אתה רואה פה פיל? לא. לא. עכשיו יש לי שאלה. ג'ד, בעיניך, האם ג'ד בעיניך רואה אותי כמו שהשולחן רואה אותי, כמו שהפיל רואה אותי? או שהפיל רואה אותי פחות מהשולחן, והשולחן רואה אותי פחות מג'ד? כי אני מדבר איתך על חוויה שבה אתה רואה אותי כמו שהפיל רואה אותי. שג'ד אמור לראות אותי כמו שהפיל רואה אותי. כי אם ג'ד רואה אותי יותר ממה שהפיל רואה אותי, הפיל רואה אותי? הפיל לא רואה אותך, איך הוא ידע שאתה פה? הוא לא פה. אבל הוא לא צריך להיות פה כדי לדעת, כדי לראות אותי. לפי מה שאתה אומר, אם אתה יכול לדעת משהו בלי לדעת שאתה קיים, אז מבחינתך יכול להיות שגם השולחן יודע שאני קיים, כי הוא לא צריך לדעת שהוא קיים בשביל לדעת שאני קיים. ויכול להיות שגם הפיל רואה אותי ויודע שאני קיים בלי שהוא קיים, כי אמרת שאפשר לדעת שאתה, אפשר לדעת משהו בלי לדעת שאתה עצמך קיים. אז לפי דעתך, גם הפיל יודע שאני קיים. אבל הוא קיים, לא? הפיל קיים בכל מקרה, נכון? לא. אין פה פיל? לא. למה לא? מה, כי אין לו צורה? כי אין לו צורה? אין לו מוכן. למה? אין לו צורה? אתה חייב כאילו ללבוש חומצה כדי לדעת משהו? אתה אמרת שהקיום הראשון הוא אין לו צורה, נכון? אז הנה, קיום ראשון, בלי צורה, והוא יודע, יכול לדעת שאני קיים. זאת אומרת שהפיל שנמצא פה יודע שאני קיים. עכשיו תגיד לי כן, נכון? גם הפיל שנמצא פה יודע שאתה קיים. את זה אני לא מבין. מה, נגיד ש... חובת עצמה דרך, כאילו דרך... רגע, אני שואל שאלה אחרת. האם יכול להיות שהפיל שנמצא פה, השולחן יודע שאני קיים? אני לא יודע, השולחן זה צורה או השולחן זה המהות? מה זה השולחן? שולחן זה שולחן. צורה זה שולחן? מה זה ג'ד? ג'ד זה צורה? ג'ד זה צורה או מהות? מה זה ג'ד? מהות או צורה? צורה. צורה. שולחן זה צורה. השולחן יודע שאני קיים? לא, גם אני לא יודע שאתה קיים.
אתה לא יודע שאני קיים? כצורה לא, כי אני מודע לצורה. הוא סיבך אותנו. המהות היא אחרת. האם ישות שלא קיימת יכולה לדעת על קיומה של ישות אחרת? לא, סליחה. האם ישות שלא יותר, אתה קיים בסוף, נניח, כי נגיד אני שבסוף אתה קיים, נניח. אבל האם ישות שלא יודעת שהיא קיימת, האם היא יכולה לדעת על ישות אחרת שהיא קיימת? אם אתה לא יודע שאתה קיים, אתה יכול לדעת משהו אחר? עכשיו בוא נגיד שכן, אז אולי הפיל פה יודע שאני קיים. עכשיו תגיד לי כן, גם הפיל פה יודע שאתה קיים. אבל כשאני אומר כאילו, כשאני אומר שהמודעות... אתה יודע מה זה נקרא? הוא יודע, ג'ן יודע שהוא קיים. אתה אומר שהוא... אבל הוא יודע פה את צורה. מה זה צורה? פיל יודע שהוא קיים. לא, כי אם הוא אגיד לי כן, אז אני אשאל אותו את השאלה הבאה. אני אשאל אותו את השאלה הבאה. האם אתה חושב, נגיד שהוא אגיד לי כן, הפיל יודע שאתה קיים. גם בלי קיום אפשר לדעת שאתה קיים. המציאות יודעת שאני קיים. המציאות יודעת שהיא קיימת. הראשון בשרשרת יודע שהוא קיים. לא. והוא יודע שאני קיים. כן. אוקיי. אז אם הוא שהוא לא יודע שהוא קיים, יש לו גוף, דמות הגוף, משהו? הוא לא יודע שהוא קיים בצורה מוצקה. זה משהו ש... רגע, השאלה שלי אחרת. בסדר, בסדר. אתה טוען שהמציאות עצמה, למרות שהיא לא יודעת שהיא קיימת, היא יודעת שאני קיים. לא בצורה שבן אדם יודע שהוא קיים. אתה טוען שהמציאות וכבודה בעצמה, היא לא יודעת שהיא קיימת, אבל יודעת שאני קיים. זה כבוד גדול. היא לא מכירה שכל, כאילו, לדעת את זה. ומי? למציאות. ולי יש שכל. למציאות שברא אותי אין שכל ולי יש שכל? אז היא ברורה. אבל אני חותר למשהו אחר, אני חותר למשהו אחר, אני חותר למשהו אחר. האם ג'ד הזה יודע שאני קיים באותה חוויית מציאות שהמציאות יודעת שאני קיים? האם ג'ד הזה חווה את קיומו כמו שהפיל פה חווה את קיומו? את קיומו? תראה, אתה אומר, הוא לא יודע שהוא קיים, אבל הוא יודע שאני קיים. גם הפיל לא יודע שהוא קיים, והוא יודע שאני קיים. גם המציאות לא יודעת שהיא קיימת, והוא יודעת שאני קיים. אז האם אתה חושב שג'ד חווה שאני קיים כמו שהמציאות חווה שאני, כמו שהמציאות יודעת שאני קיים? זה מה שאתה חושב? אני חושב שג'ד לא חווה כלום. מה זה לא חווה כלום? הוא מדבר איתי אבל. כצורה, כי יש... אבל הוא מדבר איתי. אז איך הוא מדבר איתי? עכשיו הוא חושב. לא, כי יש ידיעה, יש מודעות, אחר כך כאילו, כן, חודרים את השכל... הוא הפך להיות בן אדם דתי. זה כמו עם הדתי, אתה אומר לו, אבל הקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם. הוא אומר לך, לא, אלוהים ברא אותו. אבל אלוהים לא ברא אותו. הוא אומר לך, לא, השם יתברך ברא אותו. אבל לא השם יתברך ברא אותו. הוא אומר לך, הבורא ברא אותו. אבל זה לא הבורא, הוא אומר לך, היוצר. אתה אומר, לא היוצר, לא, השכן של היוצר. אתה אומר את המושגים. אתה חוזר... אתה מתכוון לצורה או לדבר האחד שיודע? אני קודם שאלתי אותך שאלה בסיסית. האם אתה מכיר מורה שהתעורר, נכון? אמרת לי, כן, קוראים לו ג'ד, נכון? בעיניך הוא התעורר, אמרת לי, קוראים לו ג'ד, לא במחויב. בעיניך הוא מייצג מישהו שהתעורר, נכון? כן. יפה. ואתה טוען שהג'ד הזה, שהוא מדבר איתי, הוא לא יודע שהוא קיים, אבל הוא יודע שאני קיים. זה מה שאתה טוען. לא, כי יש קיום אחד. אתה טוען את זה או לא טוען את זה? ג'ד כבן אדם לא יודע שום דבר. ג'ד כבן אדם לא יודע שום דבר? לא, כי ג'ד כבן אדם זה דמות שעולה בתודעה. אתה סובל? כי אם אתה אומר ג'ד לא יודע כלום, אז גם אתה לא יודע כלום, אז מה אני מדבר איתך בכלל? כי יש פה משהו באמת לא ברור. לך לא ברור, לא יש משהו לא ברור, יש משהו לא ברור לך. לא, אם אתה פתאום אומר, אבל ג'ד בכלל לא מדבר איתך, זה המהות מדברת דרכו בלי שהיא יודעת שהיא קיימת. יש את פרדוקס שאני לא מבין. כן, כן, אבל אז זה אומר, אבל השאלה אם אתה מוכן לעמוד מאחורי מה שאמרת עכשיו, כי אז זה אומר שגם אתה לא מדבר איתי בכלל, זה המהות מדברת דרכך איתי, בלי שאני יודע שאני קיים, ובלי שהיא יודעת שהיא קיימת, אבל יודעת שאני קיים בלי שאני יודע שאני קיים. זה מה שאני מבין בחקירה, אבל בפועל... אז אתה מוכן לעמוד מאחורי זה? כן, מבחינת חקירה. עכשיו מישהו בא לעקוץ אותך, אתה אומר לו, אתה עוקץ אותי, או אתה אומר לו, אתה עוקץ את המציאות, בצורה שלי? החוויה שלי זה לא מתבטא. למה זה לא מתבטא בחוויה? זה אומר שאו שאתה משקר בשכל, או שאתה משקר בחוויה. או שאתה משקר בשניהם. או שבשניהם אתה צודק. אבל אז אתה עוד יותר גרוע. אם בשניהם אתה צודק, אז בכלל אתה נטרף לך המוח. תעשו ביגון, הרי אתה מספר סיפור, אתה אומר, לא, הוא לא יודע שאתה קיים. זה המציאות יודעת, המציאות לא יודעת שהיא קיימת, אבל המציאות יודעת דרכו שאני קיים.
אבל אז זה גם רלוונטי לגביך. זה גם לא אתה סובל, זה פשוט דרכך סובלת. נכון. בלי שהיא יודעת שהיא קיימת בכלל. זה מה שאני מבין, שכלית. אבל אתה לא חווה את זה. נכון. מה זה אומר? שאתה לא מאמין לעצמך. זה לא מה שזה אומר. אז מה זה אומר? זה אומר... אתה בטוח ב-100% במה שאמרת קודם? אם אתה מעסס, אז אתה לא בטוח. אוקיי, כל כך הרבה זמן לוקח לך לחשוב אם אתה בטוח או לא. אם היית מאמין, זה איך זה נראה. אם היית סגור על זה 100%, היית מרגיש את זה. למרות שזה הרבה זאת אומרת, זה. אבל הייתי מעט כמידה בקוסר בלרום שלהם, מון ישר. זה לא משנה, גם אם הוא אמר שהוא בטוח בזה, הוא לא יכול להיות בטוח בזה, כי זה מוגדר. במוגדר אתה לא יכול להיות בטוח. לא משנה, מה שהוא לא יגיד, הוא לא בטוח, כי זה מוגדר. אבל אם אתה מדמיין את זה, איך זה נראה, במידה הוא היה מאמין בזה ב-100%. טוב, מי רוצה לסכם את מה שדיברנו? לא יודע, אני אפשר לשאול שאלה? כן. אתה אומר לדוגמה, העניין הזה של החיסרון. אתה אומר בעצם שיש רק חיסרון. אבל אם יש רק חיסרון, אז אין חיסרון. אני אמרתי שיש רק חיסרון? אתה אמרת. שיש רק חיסרון? אמרת, הקיום... קודם כל, לפני שאני עולה לך, אני רק רוצה להסביר משהו. כל חיסרון הוא גם יתרון יחסי. אם אני קיים, אז יש... צרה שקוראים לה אליעד, ויש גם יתרון שקוראים לה אליעד. זה כל דבר הוא יתרון, כאילו חיסרון הוא גם יתרון ביחס למה שהוא לא. זה לא יכול להעביר את זה. אתה לא רק חיסרון, אתה גם יתרון. אם היית רק חיסרון, היית נכנע מזמן. מצד שני, אתה לא נכנע, כי אתה רק חיסרון ולא נעים לך להודות, אתה מבין? אבל זה היתרון שלך, שאתה חושב שאתה יתרון, אתה רק חיסרון. סתם, אתה יתרון, אתה רק חושב שאתה חיסרון. טוב, מה אתה אומר? אני שומע, אני אומר שאני שומע אותך את זה, אני אומר את זה, אתה אומר כל הזמן, נראה אני שומע שני מסלולים. דוגמא כשאתה אומר, שני צורה, אתה אומר, לא, זה רק הצורה הזאת. על מה אתה מדבר? כל דבר שאתה אומר פה. אני שומע מסלול אחד של רק, מסלול אחד של גם. אני לא, משהו פה לא מסתדר. רק פה לא מסתדר לך. את הרק בפני עצמו הבנת, ואת הגם בפני עצמו הבנת, רק לא הבנת איך מסתדרים. לא. זה לא חיסרון, זה משהו אחר. אז אתה אומר לי, זה רק משהו אחר. לא, אז אתה אומר, זה רק משהו אחר. לא הבנתי. מה אתה אומר? שמעתי שאתה אומר. סליחה, שמעתי שאתה אומר. זכור לי ששמעתי. כן. אמרת משהו? תכף נדע, תלוי מה תגיד שאמרת. מה שאני זוכר שאמרת. אוקיי. אתה אומר, לדוגמה... מה שאתה זוכר שאמרתי, מה שאתה זוכר ששמעת שאמרתי. מה שאני זוכר ששמעתי שאתה אמרת. אוקיי. שמישהו שנראה כמוך אמר. מישהו, אני לא יודע, אולי זה לא אתה עכשיו. אתה זוכר מה אמרת לי אז? תכף לבדוק. בכל אופן, אמרת שאני זה חיסרון. עכשיו, היום אמרתי את זה. עכשיו, זה גם משהו מצחיק פה, כי יש פה עוד קטע בנוסף, שהחיסרון הוא בכלל נובע אחרי האני. לא נכון, יפה, או... זה בדיוק מה שבאתי להסביר היום. שזה לא נכון. זה בדיוק מה שרציתי להסביר לך שזה לא נכון. אבל גם אם זה לא נכון, אוקיי, נניח... טוב, אבל תבין את המהות. כי הליצן שהפך אותו לליצן, סתם, זה לא נכון. אני חייב להסביר לך משהו. זה לא שיש איזה ליצן, ליצן הכוונה מורה רוחני. זה לא שיש איזה ליצן שגרם לא להיות ליצן, זה הפוך. יש ליצן כזה שאמר לו, אתה יודע, נראה לי שאתה מואר. אז הוא הפך את ההוא לליצן. זה לא המורה הרוחני הליצן הפך אותו לליצן, זה הליצנות שלו, והליצנות שלו ביחד התערבבו ואמרו טוב בוא נעשה מור, בוא נעשה כמו חולה ורופא, אז בוא נעשה משחק, אתה תהיה המורה, אני התלמיד, אם אני מדוכא אני אפנה לך תעזור לי, ואם אני מדוכדך אתה תגיד לי שאני המורה שלך, והנה פתרו את הבעיה, שני חסרונות התאחדו, עכשיו יש חיסרון יותר גדול, זה הסיפור. זה סיפור. זה סיפור, זה מספור אמיתי. הוא לא אמיתי. מה לא הסיפור? אתה אומר אתה על תקן הליצן או על תקן ה... איזה זה תקן? למה הוא לא אמיתי? רגע, שאתה אמרת הוא לא אמיתי, אתה מוכן לעמוד מאחורי המילה הזאת? למה אתה קופץ? אולי זה כן אמיתי? כי אתה רוצה את זה כאמיתי. אולי אתה בטוח שזה לא אמיתי? לא. אז למה אתה אומר זה לא אמיתי? תגיד, אני כרגע לא יודע אם זה אמיתי. אתה בטוח שזה אמיתי? כן. אז האמת המוחלטת היא הדבר הזה? כן, כן. אוקיי. יפה. אם תגלה את זה, הגעת ליערה. זהו, 100% הצלחה.
אוקיי. אתה אל תגיד זה לא אמיתי אם אתה לא מוכן למות למען המשפט הזה. סתם, למות זה קטן. אם אתה לא מוכן לסבול הנצח למען המשפט הזה, אל תגיד אותו. אל תקפוץ, זה לא אמיתי. אולי זה כן אמיתי. תגיד, אני לא יודע אם זה אמיתי. עכשיו תמשיך אתה. לא משנה, גם אם... סליחה, שאמרת, החיסרון הוא אחרי אני, זה לא נכון, כי אז הליצן, התורן, אומר לך, אם החיסרון הוא אחרי אני, לך צעד אחד אחורה, אומר לך חיסרון. תהיה קיום, תהיה דוד שלך, תהיה השכן, תצפה בו. אני אומר לו, לא, אתה לא יכול לקחת צעד אחד אחורה, כי אתה לוקח צעד אחד אחורה עם החיסרון עצמו, אתה כאילו עם אותו חיסרון, זה אז עובר דירה, עם אותו בעיה. אם זה רק חיסרון. מה זאת אומרת רק חיסרון? אתה שינית עכשיו צורה, לקחת צורה וקחת צורה אחרת. למה? שזאת עדיפה הזאת. לא, אני לא הבנתי. מה אמרתי שעדיף על מה? אני לא הבאתי שום פתרון בכלל. מה אמרתי שעדיף? אמרתי שהחיסרון שהוא אחרי אני. זה צורה אחת. לא, אני שווה חיסרון. אני שווה חיסרון. אבל אתה בנט, אז לקחת את זה, שיחקת את זה. זה לא כזה משנה. למה? לא הבנתי לך. אני מנסה להעביר לו מסר. הוא מנסה לברוח. אני מנסה להעביר לו מסר. הוא מנסה לברוח מחוויית חיסרון שמתלבשת בצורות כאלה ואחרות. ואחד הליצנים אמר לו, שהוא שמע את זה מזה ליצן אחר, בקרקס, לא משנה, אז הוא אמר לו, תקשיב, כל פעם שתראה חיסרון, רק תצפה בזה מבחוץ, תתבונן בזה מבחוץ. אה, אני מבין מה שאתה אומר. וכולי וכולי. זה אני מבין, זה לא העניין. רגע, אז באתי להעביר לו מסר, תקשיב, לא משנה מאיפה אתה, לא משנה מאיזה זווית אתה צופה בזה, אז השריפה נמצאת אצלך בגוף. זה הכל. זה אני מסכים, ואת אומר, אתה באת ואמרת שאני, זה בעצם חיסרון. זה כמו נגיד בחורה מכוערת, שהיא מסתכלת במראה, זה לא נעים לה, אז היא משנה את הזווית של המראה. ואתה, אולי בזווית הזאת אני נראית יותר טוב. זה לא יעזור לך, את מכוערת. אתה צריך לחוב, תגלי את זה. יש לי שאלה, אם אני, אם אני... לא, היא חושבת שאם היא תשים את המראה ככה, אולי לא תהיה מכוערת. לא, לא, אני מכוערת. הקרן נמצאת על הראש שלך, לא במראה. אם אני זה... לא, כי הייתה אחת שהיה לה קרן על הראש, היא תוכה בראש על הקרן, בבוקר יש לה קרן. מה זה היא בכלל את המראה? אתה קרן. אמרה, בוא נוריד את המראה יותר גבוה, נוריד את הקרן. אבל אז מה שקרה, שניסתה לעבור, פתאום חטפה בום בראש. היא אמרה, אבל איפה הקרן? אמרו לה, קרן עלייך, זה לא היה שם. לא, יותר מזה. מה שקרה, שבבית שלה היו מראות על הקירות. ואז, אבל המראות, עכשיו מה שקרה, היא קם בוקר, ראתה שיש לה קרן, היא קלטה, רגע, אבל אני לא יכולה לעבור דרך הדלת, כי הראש היא תקע. אז מה, אז אתה יוריד את המראה, אז היא התחילה להתקדם, כאילו יש מראה כזאת על כל הקרן, היא אמרה, וואלה, אני צועד בביתך. אין, אתה רואה קרן? אין קרן. צעדה בביתך, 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 עד שקיבלה את הגונג. כאילו זה שאתה לא רואה את הקרן, מה זו לך? הקרן נמצאת עליך, אתה לא יכול לעבור בדרך, כי יש עליך קרן על הראש, גם אם אתה לא תראה את זה הקרן שם. אלא אם כן, תפגוש אותי, ותודה שיש לך קרן, ואז אנחנו ננסה אותה. או שנגרום לך להישאר פה ולקבל את זה. אני יודע שיש לי קרן, אבל כל הדברים האלה... יש לך קרן על הראש? איפה? אבל יש צורות, אני לא כך מבין את הטיעון שלך, כי... אין לי שום טיעון, אני מנסה להסביר לך מסר עושה, אבל איזה טיעון? נגיד שאתה מתבונן בכל, נגיד שאתה מתבונן בכל הצורות, שאתה רואה את המודעות, שרואה את כל הצורות כולן, כולל אני קיים, כולל המחשבות. אין אפשרות כזאת, אני מסביר לך. מה זה מתבונן בכל הצורות? נגיד שאתה יודע את זה, נגיד שאתה יודע שאתה חסר צורה, שאתה יכול רק לראות צורות, אוקיי? רגע, קודם כל תן לי לסיים איתו, אוקיי? אוקיי, אז מה אתה אומר בעצם? לא, אמרת שמה שאתה אומר בעצם, ש... אני מנסה להעביר לו מסר, שהוא יבין שאין לו לאן לברוח, אלא אם כן הוא ישנה פה משהו מהותי בסיפור, שזה בעצם אומר לשנות את עצמו. בסדר. באופן מהותי מקצל. המסר לא דיברתי, בסדר. אוקיי, לא, אוקיי. הבנתי. זה מטרת המסר. מה האמת? זה לא משנה, זה לא קשור למה שאמרתי בכלל. כל עוד שהאמת היא בכלל משהו אחר. יכול להיות שכל מה שאמרתי לו שלא יכול להיות, זה בכלל האמת. מה האמת? האמת היא שיש הרבה דברים שהם לא הגיוניים, אף על פי כן הם ככה. אבל למה זה לא רלוונטי שנגיד לו מה האמת? כולנו כי אין לו שום דרך להחזיק את זה, אז זה לא מעניין. אם הוא הסכים להודות באמת שלו, אז הוא הבין את האמת שלי. טוב, מה אתה אומר? שסקל זה רגע תיאורטית, שיש משהו שהוא חסר צורה, שמתבונן בכל דבר שהוא צורה, אוקיי? אתה יודע למה, אתה יודע, תקשיב, שנייה. למה, שנייה, עד הסוף.
למה הוספת את המילה תורנית? כי אתה לא חווה את זה. אבל תודה רבה, אתה לא חווה את זה, כי זה לא יכול להיות תיאורטית בשכל שלך. אתה אומר משהו שגם תיאורטית, אתה לא מסוגל לחוות את זה אפילו, לא רק שאתה לא כזה, אתה גם לא מסוגל אפילו באמת להרגיש את זה, כי אתה לא מאמין למה, כי הפה שלך לא תופס את מה שאתה אומר במוח שלך. זאת אומרת, אתה לא מסוגל, לא רק שאתה לא חווה באופן רציף את מה שאתה אומר, אתה אפילו כשאתה אומר את זה, אפילו אם אתה ממש מתאמץ, אתה לא מצליח לחוות את מה שאתה אומר. כי אתה אומר משהו לא הגיוני. אחד הדברים שאתה הכי בטוח בעולם שלא יכולים להיות, זה מה שאמרת עכשיו. ולכן אתה לא חווה את זה. אתה אמרת, אני יכול לדעת שזה קיים, בלי לדעת שאני קיים. עכשיו, אני אומר לך שהסיבה שאתה לא חווה את זה, את המשפט הזה שאתה לא מבין אותו, זה לא רק בגלל שאתה לא יכול לדמיין שאתה לא יודע שאתה קיים, אלא בגלל שלהגיד אני לא קיים ובכל זאת אני יודע שמשהו קיים, זה בכלל דבר מהיפוכו. מצד ההגדרה של לדעת משהו, ידיעתו תלויה בידיעתי את עצמי. תבדוק את זה. כשאתה אומר את המילה שולחן, אתה בעצם חושב על כל מה שאתה יודע על השולחן, וכל הידיעות האלה נשענות על זה שאני יודע שאני קיים. כאילו בלי לדעת שאני קיים אני לא יכול לדעת על השולחן. כן, אבל אתה יודע את השכל שיודע את השולחן. אתה מודע על השכל שיודע את השולחן. אני חוזר עוד פעם, אתה יודע שאתה קיים או לא יודע שאתה קיים. אם אתה לא יודע שאתה קיים, אתה לא יכול לדעת שום דבר. אבל עצם זה שאני יודע את זה, זה אומר שזה לא אני. לא. לא. לא, הוא אומר, אבל אתה קלט את זה, הוא אומר כאילו... אתה אומר, אבל אני יודע משהו אחר, לא את עצמי. כן. אני יודע משפט, אני קיים. אתה עכשיו עושה טריק, אתה אומר כל מה שאני חושב זה לא אני, כי אם אני חושב את זה זה לא אני. למה לא, אם אתה מסתכל על היד הזאת זה לא אתה? למה? וזה מסתכל לשם, זה לא אני. לא, לא, אתה מסתכל על עצמך. למה זה אני? אני לא חושב. התשובה היא אחרת, סליחה, התשובה היא אחרת. קודם כל ברמה העקרונית אתה יכול להסתכל על עצמך, וזה עדיין אתה. אבל יש פה עניין אחר. אתה צודק שכשאני מסתכל החוצה, אז אם בחוץ נסתכל על מישהו שמסתכל לחוצה, אז הוא לא מסתכל על עצמו. הוא לא מסתכל על עצמו המקורי, הוא מסתכל לחוצה. אתה צודק, אבל עכשיו תתרכז טוב טוב. כשאני חושב על השולחן, יש לי המון רבדים של מחשבה. הנה דוגמה, אני מסתכל על השולחן, זה אני? זה לא אני. אז אתה אומר, כל מחשבה נגיד שהיא שולחן, ואז אף פעם, זה לא אני. אוקיי, אבל זה לא, אבל זה נכון ולא יכול להסתכל. ברמה החיצונית של המציאות, שולחן, לא אכפת לי ששורפים אותו. אוקיי, פשוט תתחיל להתייחס לעצמך כמו שאתה מתייחס לשולחן, ואז לא אכפת לך מה קורה איתך, לצורך העניין. אוקיי, יפה, אבל למה זה לא אמת? אני אסביר למה זה לא אמת. כי כשאתה חושב על השולחן, ברמת מציאות מסוימת אתה באמת לא חווה הזדהות רגשית, ובאמת לא אכפת לך ששורפים את השולחן, אבל אם אתה תיכנס לתוך עומק המחשבה של השולחן, תראה, בביטוי החיצוני של המחשבה של השולחן, זה אני, זה השולחן. אבל אם אתה תיכנס לתוך המחשבה של השולחן, אתה תראה שכשאתה אומר אני, ואתה אומר שולחן, אתה מתכוון לאותו דבר. כאילו אף פעם לא קרה שחשבת על משהו שלא חווית אותו ברמה כלשהי של הזדהות. זאת אומרת, יש בסוף איזה משהו שגם כשאתה אומר זה לא אני, אתה עדיין מדבר על עצמך. ואני, מה שאני מנסה להעביר לך מסר, זה ככה, קודם כל, זה כמו אני אגיד לך דוגמה נגיד. אם נגיד שיש לי שני מספרים שונים ויש להם מכנה משותף, נגיד לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, 2 כפול 4 שווה 8, בסדר? משוואה 8 שווה 2 כפול 4. אוקיי, יש לנו עכשיו איזה מכנה משותף. עכשיו אני טוען שאם המכנה המשותף לא היה זהה, אז גם לא היה יכול להיות כתוב שווה באמצע. זאת אומרת, במהות שלהם הם אחד, אחרת לא היה שווה באמצע. מה שאני בעצם מנסה לומר, שאתה לא יכול... בחיצוני זה נראה שכשאתה חושב על שולחן אתה לא חושב על עצמך, כן, אז השולחן זה לא אני. אז אתה אומר בוא ניקח את כל מה שאני יודע על עצמי, נסתכל על זה מבחוץ, ובעצם זה שאני חושב על זה זה כבר לא אני, כי אני חושב על זה, אז זה לא אני. אבל אני מבין את זה, אני אומר אבל קודם כל שתדע לך שלא משנה מה אתה חושב, יש משהו שאתה חושב על עצמך, כי מאחורי השולחן, לא משנה מה, תמיד יש משהו שהוא קשור אליך, זה אני חושב שיש משהו שהוא לא אני. זה אני כרגע חווה שהוא לא אני. אני כרגע רואה אותו, אני כרגע יודע עליו, זה תמיד מתחיל באני, כאילו, מי אמר שהוא קיים בכלל?
זאת אומרת, אני, אז אתה יודע שהוא קם בגלל שאתה יודע שאתה קיים. עוד פעם, נגיד, אתה אומר, הנה שולחן. האם אתה יכול לדעת שיש שולחן בלי לדעת שאתה קיים? בוא נבדוק, אתה יודע שיש שולחן? כן, איך אתה יודע שיש שולחן? אולי אין פה שולחן. מה מקור הכוח שאתה יודע שאתה יודע שיש פה שולחן? כי אני יודע שיש פה שולחן. אני רואה שולחן, אתה יכול לדמיין שולחן? דמיין. אולי זה לא שולחן? מה זאת אומרת זה לא שולחן? אבל אני יודע שזה שולחן. עכשיו, זאת אומרת שהכל מתחיל במילה אני. וזה מסכר שלי, כאילו בראש שלי, במוח שלי. זה משהו שקורה במוח שלי, גם במוח שלי אני מודע אליו. מי אמר לשלך שיש לך מוח? לא, אני לא יודע שיש לי מוח. אתה לא יודע שיש לך מוח? אז אתה גם לא, אז אתה גם לא יודע, לא, לא על המילה מוח. מי אמר שיש לך שכל ויש לך משהו אחר? תראה, בוא אני אלך איתך עוד צעד אחד קדימה, תקשיב. גם אם אני מחק את כל מה שאתה יודע, גם אם תפסיק לדעת, גם אם אני אמחק לך, אני אקח את כל אוצר המילים שלך ואני אמחק אותו, עדיין יישאר דבר אחד, תחושת קיום. כי אתה יכול לא להסכים איתי, אבל תבדוק את זה. אם אני אמחק את כל מה שאתה יודע, את כל המחשבות אני אמחק. חושים, כאילו. חושים, תחושות, הכל אני אמחק. מה יישאר? מה שתישאר זאת חוויית קיום בסיסית. עכשיו, ממנה, לא משנה איך תסובב את זה, אני יודע שיש, אני לא משנה תסובב את זה, תישאר איזה תחושה בסיסית של קיום. עכשיו, תחושה בסיסית של קיום, פירושו חוויית חיסרון. יתרון, יחסי וחיסרון. אני חושב שזה חיסרון, אם אפשר לחשוב על זה בשכל. זה מה שאמרתי, קודם. אתה לא יכול לחשוב על זה בשכל, אבל אתה מרגיש את הכאב, זה סבב לך? אז אתה לא יכול לחשוב עליו, אם אני מגורם לך, אתה בא, זה לא משנה המילה שכל. מה? יש, כי בלי מחשבות אין התנגדות. באמת? כן. אתה עומד מאחורי זה? אני חושב ככה. אוקיי, שבלי מחשבות? כי... שבלי מחשבות? סבל, אין לנו סבל. קודם אמרת שכל, עכשיו אמרת מחשבות. לא, לא, כן, נכון. סבל זה תחושה או מחשבה? לא הבנתי את זה. סכל, אמרתי סכל, זה לא מחשבה. מבחינתי תחושה מחשבה אותו אחד, אני מסביר לך משהו בסיסי, אני אסביר אותו עוד פעם. לא משנה איך תסובב את הגלגל. אתה יודע, אתה לא יודע, אתה כן יודע, אתה לא זוכר, אתה כן זוכר, אתה מרגיש, לא מרגיש, עם מחשבה, בלי מחשבה, כולל שתי מחשבות בו זמנית, לא בו זמנית, דבר מפוכו, לא משנה איך תסובב את זה. עם תחושות, בלי תחושות, עם תחושות, חצי תחושות, אתה יודע, לא משנה מה תסובב. בסוף יש משהו בסיסי, חוויית הפרדה בין דבר לדבר, שפירושו חוויית חיסרון. למה אמרתי את המילה חוויה? תמחק, רצון, ישות, קיום, לא משנה, הראשון הוא בעייתי, הראשון בשרשרת הוא בעייתי. לא הראשון הראשון, אבל הראשון שאתה, שהוא משהו הוא בעייתי. אבל הבעיה מוחלט כשאתה חושב על זה. לא נכון. למה תחושה פיזית? משתי סיבות. אני אתן לך תשובה, קודם כל לא נכון, כי אם אתה קיים, אתה מרגיש את זה גם בלי שאתה חושב על זה. ודבר שני, אתה לא יכול לא לחשוב על זה, אין אפשרות לא לחשוב בכלל. זה לא כשאתה חושב על זה. כשאתה חושב זאת בעיה, לא כשאתה חושב על זה. זה לא אני רוצה לשנות את המציאות, טוב, אל תחשוב על זה, תחשוב שזה לא אתה. לא, לא. אין אפשרות לברוח מחוות חיסרון, כי כל מחשבה באשר היא, לא משנה מה יש בה, מה אין בה, איפה היא קשורה, לא משנה. כל חוויה, סלש תחושה, סלש רגע, סלש זבוב, לא משנה מה. כל דבר יש בו חוויית חיסרון. חיסרון, ידיעת חיסרון, מחשבת חיסרון, רצון חיסרון, לא משהו. אני לא מתאגן בזה, כי אין שום דבר שיתאג את זה כחיסרון. אין לך מילה כזאת חיסרון אם אין מחשבות. אנחנו עכשיו קוראים לזה חיסרון. אבל במה שאנחנו קוראים לזה חיסרון, אם תבדוק אתה תראה שבבסיס, הבסיס, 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 יש הפרדה בין דבר להיפוכו, שזה אומר יתרון וחיסרון. אם אני לא מה שלא אני, אז יש לי יתרון, אבל יש לי חיסרון. אם אני מה שלא אני, מה? אתה מדבר על זה עכשיו כתיאוריה מתוך ה... אני מדבר על זה כתיאוריה. כן, אבל אם אין תהליכים של מחשבה... איפה הגעת אלינו? מה זאת אומרת? אתה תחליט לי לפי מה, אני מדבר על זה? לא הבנתי אותך. מה? איפה הגעת? מה אמרת? לא אומר, מה הוא רוצה בכלל? אתה אומר לי מאיפה אני מדבר על זה עכשיו? אתה יכול להגיד שאתה מבין את זה כתיאוריה, אתה תחליט לי שאני מדבר על זה כתיאוריה? כי אתה חושב על זה, אתה... אולי אני... ולא ממה? ולא מהמחשבות שלך. אולי אני מדבר על זה והמחשבות שלי?
מה אתה יודע מאיפה אני מדבר על זה? אתה לא יודע מאיפה אתה מדבר עכשיו, אז אתה יודע מאיפה אני מדבר. זה מדהים כאילו, מאיפה אתה מדבר, אתה יודע? אני גם, אני מדבר עכשיו מהשכל, מתיאוריה. אולי לא מהשכל. אולי הקיר מדבר דרכך. אתה אפילו עוד לא סגור מי מדבר, אתה עוד לא יודע מה זה דיבור, ואתה כבר מחליט לי מאיפה אני מדבר. יש בעיה בלי מחשבה? יש בעיה או פיסרון? תגיד לי, מה, כשאתה אומר משהו, ומראים לך שאתה לא בטוח, אז אתה עונה בשאלה? אני אגיד אותה בשאלה אחרת. מה, אתה לא... לא, יחכם בשבועיים שיהיה נעלם. בנעלם הוא יחכם. זה פשוט מוזר לי שאתה אומר שיש חיסרון בלי מחשבה, בלי שחושבים אותו. אני טוען שאין אפשרות להיות בלי מחשבה. בסדר, זה טיעון אחר. זה משהו אחר. עוד פעם, אני מסביר משהו בסיסי. יש. אין סוף, שאתה לא יודע שאתה קיים, וזה הכל בדימויים שלנו, כי מעבר לזה יש עוד ביזנס שלם. בדימויים שלנו יש אין סוף, ושם שקט לצורך העניין מוחלט אותנו, שאתה לא יודע כלום, וגם זה לא נכון, אבל נניח. אבל ממנו, בבת אחת, נוצרו זמן, מקום, מני, חיסרון, רצון, מחשבה, תחושה, רגש, ידיעה. יפה. וכבר אנחנו לא בעיה. זה הכל. עכשיו שימו לב, זה לא אני, פירושו, יש משהו שאני חסר, יש משהו שאני יותר. כי החוויה הראשונה היא חוויית יתרון. הגאווה שלך, אני יותר ממישהו אחר, זה בעצם החיסרון שלך, שיש משהו שאתה לא. זאת אומרת, אני יותר ממנו, אבל אתה בעצם אומר, אני פחות ממנו, כי אני לא משהו. זאת אומרת, החוויה הראשונה היא, אני יותר ממשהו, שזה בעצם אומר, אני פחות ממשהו. שזה בעצם אומר, אני שונה ממשהו. אם אני לא זה, לא משנה מה, אני לא משהו, אז יש משהו שאני כן, יש משהו שאני לא. אז יש לי יתרון, ויש לי חיסרון, כי אני לא הוא, אבל אני כן אני. זאת אומרת, יש לי יתרון, יש לי חיסרון. עכשיו, זה הסיפור. אני הכל כבר אותו, אפילו. לא, אני מה שאני פחות הכל, מה שלא אני. אני הכל, פחות מה שלא אני. לא, אבל נגיד שאני לא אפילו אני, הכל פחות הוא, זה כבר חיסרון. כי היא פחות הוא. תראה, אני לא ציפיתי, סתם לציפיתי, אוקיי? אבל סתכל. בעיקרון, לא באמת ציפיתי. שלא תחשוב שזה. סתם, אל תחשוב שמה שאני אומר עכשיו זה נכון, כי ההפך שלא נכון. גם מה שאני אומר עכשיו, תתרגל. המטרה של השיחה הזאת הייתה לגרום לך להסתכל יותר פנימה לגבי מה שאתה רוצה. עכשיו בבקשה תיתן סיכום של מה שדיברנו. אתה יודע מה קורה לי? אתה אומר דברים, וכמו פליפר כזה, טוב, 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 טוב. עכשיו, אני כבר לא יודע איך להיות. זה כבר גילו. מה ששמע, אתה אומר משהו, עכשיו אמרת גם ההיפוך נכון. אבל גם זה נכון, וגם זה לא נכון. אז תהיה שם, מה הבעיה? תעשה פליפר לפליפר עצמו. זה רב. טוב, תן סיכום בבקשה. לא, לא סיכום, אני לא צריך סיכום רעיוני, תן סיכום של מה לקחת מהשיחה הזאת בעצם, לא באיזה תובנות הסקת, אלא מה הבנת על הדרך, ביחס לשאלה הראשונה שלך. אתה הבנת מה שאלתי עכשיו? כאילו, אל תיתן לי תובנות ספציפיות, ואני גם לא מצפה שתגיד לי מה שאתה חושב שאני רוצה לשמוע. באופן כללי, אתה שאלת השאלה בהתחלה, הראשונה הראשונה, איך השיחה הזאת... לא החיינת לך על מה ששאלת, כי אתה עדיין מספיקות, כי אפילו את מה שאמרתי עכשיו עוד לבד עד הסוף, אפילו את משתה עוד לבד עד הסוף, אבל תסביר איך זה שינה לך קצת או תרם לתשובה לגבי השאלה הראשונה ששאלת. יותר מלבלות. באמת? כן. אוקיי. רגע, מה הייתה השאלה הראשונה? שיזכרו, מה הייתה השאלה הראשונה? אנחנו בבעיה קשה, אני צריך לזכור במקומך מה אתה אמרת, תגיד לי. זאת לא הייתה השאלה הראשונה. אמרת שיש לך ספק בין מורים. כן. לא אכפת לי איך אתה סומך על עצמך, אני לא סומך עליך, שאתה תסמוך על עצמך. אני שאני מבין אותך, אני לא סומך עליך, למה שאתה תסמוך על עצמך? אולי כי אתה לא מבין אותי, לכן אתה יכול לסמוך על עצמך. עוד פעם, השאלה הראשונה שלך הייתה לגבי נושא של מורים. הנושא השיחה לא היה איך לסמוך על עצמך, זה לא הנושא השיחה. אם אתה תבין את עצמך, לא תצטרך לסמוך על עצמך, כי אתה יודע מה האמת. זה אבל לא היה המרכז של השיחה הזאת עכשיו. מרכז השיחה היה שאתה יש לך ספקות לגבי מורים. כן. אוקיי, אז בבקשה,
תסביר איך השיחה הזאת תרמה לשאלה המקורית ששאלת. זה גרם לי לחשוב ש... שמה שאתה אומר זה נכון, שאתה לא מרגיש אמת. אוקיי, ויש מישהו אחר יותר אמיתי? ככה אני מרגיש, כן. שמה הדוגמה? מורים ש... שאני יותר... שכשהם מדברים על זה, על מי אני, אז נראה לי אינטואיטיבית שזה יותר נכון. אוקיי, זאת אומרת שמי שבסוף יחליט אם זה אמת או שקר, זה אתה? כן. זאת אומרת, נראה לי אינטואיטיבית, זאת אומרת שאתה בעצם שופט את מה שאתה שומע לפי מה שאתה מבין. כן. זאת אומרת, שאתה חושב שאתה מקור האמת לצורך העניין. אז אני לא מבין, למה אתה צריך מורים? אם בסוף אתה מחליט מי המורה הנכון לפי מה שאתה מרגיש, אז אתה יכול ללמד אותם. אין אפשרות אחרת. אוקיי, אני מסכים איתך. אני מסכים איתך, כי מי תסמוך אם לא על עצמך? בסוף מי שצריך להיות צווה זה אתה, נכון? אני מסכים, אבל בעצם, רגע, אבל בעצם מה שאני חותר, זה אם אתה באמת צווה, אז למה אתה צריך ללכת למורים? אני לא צווה. אם אתה חושב שאתה מקור האמת, כי לפיו אתה מחליט אם מה שאני אומר זה אמת או מה שמישהו אחר זה, מה הוא אומר? הוא אומר שמה שאמרתי לו, הוא לא מרגיש שזה נכון, לא, לא. אני אמרתי לו משהו וכולם אמרו אחרת. או שאני ממש חכם, או שהם ממש משוגעים. למרות שזה אותו דבר. אבל בסוף אמר שהאמת אצלו. בסוף אמר שהאמת אצלו. כן, אני לא משוגע. בסוף אמר שהאמת אצלו. לא, אבל הוא אומר, מה הוא אומר? הוא אומר, לא, אני דיברתי איתו עכשיו דברים ארוכים. שכל הסינים שנמצאים שם אפילו לא הבינו מה. אני יכול להסביר אותם, הם לא יכולים להסביר אותי. אבל הוא אומר, תראה, מה שאתה אומר, המשוגע בבית משוגעים שחושב שהוא בור, בבית משוגעים הזמינו מרצה להרצות. והמורה, המרצה, נתן לזה הרצאה. במשוגע, בסוף ההרצאה אומר לה, המרצה שואל את המשוגע, בהחלט ההרצאה, המשוגע אומר למרצה, אתה יודע, אני חושב שאני משוגע, תן לי תרופה. אז הוא אומר, תראה, תעשה ככה וככה וזה וזה וזה. אז בסוף ההרצאה, המרצה שואל את המשוגע, תגיד לי, מה הבנת? אמרו לו, אני חושב שאתה צריך אשפוז, אני מעדיף לשמוע על השכן שלי. אמרו לו, אוקיי, בסדר, תמשיך זה. כאילו, הוא מצד אחד משחק אותה משוגע, מצד שני הוא אומר, אתה יודע, נראה לי, אתה אומר דברים כל כך שלא נראים לי, אבל אמרת שאתה בור. עכשיו, אז אני אחזור על זה עוד פעם. אני אמרתי תיאוריה. אני לא בור לגמרי. איך אתה יודע? אתה בור קצת? אני רואה לי שיש לי בלבולים, תקשיב, מאוד פשוט. אני אמרתי תיאוריה, ויש פה תיאוריה אחרת שאומרת הפוך בכלל, שונה, לגמרי. נגיד, עכשיו מה אתה אומר? אתה אמרת, זה לא מרגיש לי שזה נכון. זאת אומרת שלפי מה אתה שופט, לפי מה שמרגיש לך. אז אם אתה מסוגל ללכת לגיהנום, לפי מה שמרגיש לך, אז למה אתה צריך בכלל ללכת למורים לחפש את עצמך? הרי אם אני אומר לך שאתה טועה, והם אומרים לך שאתה צודק, אומרים לך משהו, ואתה חושב שהם צודקים, ואתה חושב שאני טועה לפי מה שאתה מרגיש, זאת אומרת שאתה סומך על עצמך, יותר מה שאתה סומך עליי או עליהם. אז למה אתה בכלל צריך אותם? כאילו, אם אתה באמת סומך על כושר השיפוט שלך, אז למה אתה בכלל מחפש שמישהו אחר יגיד לך מה לעשות? כי זה לא משהו מוחלט. זה משהו שאני גם... זה מין שילוב, שאני גם רוצה לסמוך את כושר השיפוט שלי, ואני גם רוצה עצות ממישהו שרואה אותי בחוץ. למה אתה צריך עצות? אתה רוצה עצות? לא, תקשיב, אתה אומר שאתה, תראה, אני גם הולך לפעמים להתייעץ, נגיד אם יש בעיה בחשמל, אני מתייעץ עם חשמלאי, יש לנו פה שני חשמלאים, נכון? עכשיו תקשיב. לא מתעסקים בחשמל. אוקיי, לא מתעסקים בחשמל. הם מתעסקים בלהשתמש בחשמל, לא בלייצר אותו. עכשיו תסתכל. אבל גם אני מתייעץ, אבל אתה לא אמרת יש לי יועצים פיננסיים, אתה אמרת יש לך מורים. מה המורים מלמדים אותך? מה הם מלמדים אותך? מה אתה רוצה ללמוד מהם? להבין את עצמך, לא יודע מה, דברים כאלה. אבל אם שאני אומר לך תיאוריה, אתה אומר תראה, שאתה כבר הבנת או חושב שזה לא האמת, כי זה לא מסתדר לך עם מה שאתה חושב. זאת אומרת שאתה סומך על מה שאתה חושב, אז למה אתה צריך שמישהו ילמד אותך מה האמת? חוץ מזה, מה ציפית? שהאמת יהיה מה שאתה חושב? כי אם היא לא מה שאתה חושב,
תראה, אתה חושב שהאמת היא מה שאתה חושב? יש לי הבנה חלקית. אתה חושב ש... אוקיי, ההבנה החלקית שלך הזאת, אתה בטוח שהיא אמת? אתה קצת בטוח שהיא אמת? האם אתה מבין שיכול, האם אתה מבין שיכול להיות שמה שאתה חושב שלא נכון זה הנכון, מה שאתה חושב שזה נכון זה הלא נכון? אתה מבין שזה יכול להיות בכלל? אתה מבין מה זה אומר? זה אומר, שבוא נשלח ברחוב, תבוא אליך האמת, תגיד לך, בוא נשאר בקוס קפה, בוא נדבר. סביב, נראית לי זה, מאיפה ברחת? אני מעדיף ללכת לו, הוא יותר דומה לי. אתה מבין את זה? טוב, תני בבקשה את הסיכום שלך. נו? משהו. תגידי משהו, לא? צליל, הגה. אין לי מה להגיד. אוקיי, נספק. הלאה, מי רוצה להוסיף משהו? אני אוסיף משהו. עכשיו נעשה הפסקה, ואני אשיב. שאלה. על זה? בערך. אז דבר. אני אסבל. לא, אני אגיד משהו, אני כן רוצה להגיד משהו. לי זה נשמע כמו בן אדם אומר, אני רוצה לדעת את האמת, אני רוצה לדעת את האמת, אני רוצה לדעת את האמת. וכשהאמת באה אליו, אז הוא אומר, לא, לא ככה צריך להיות, אני רוצה לדעת את האמת. עכשיו אני רוצה להגיד לכם את מה שאמרתי לו בחוץ. הוא שאל אותי לסמוך עליך, לא לסמוך עליו. עכשיו רוצה להגיד, אני עברתי לו מסע, אמרתי לו תקשיב, אני מוכן לקחת אחריות על גורלך ועל מצבך. ואז יש לי תנאי אחד, שאתה נכנס לפה, אני מתחייב לך, מה שאתה רוצה אתה מקבל, תרשום בפתק מה שאתה רוצה, אני נותן לך, יותר טוב מזה, אפילו תרשום שני דברים הפוכים, אני נותן לך את שניהם, אוקיי? זה לא משנה מה אתה רוצה, אני נותן לך את זה. אבל, יש תנאי אחד ויחיד. התנאי אומר, שאתה צריך, יש לי אלוהים, אתה צריך להכיר בו, אתה תכיר בו, יסדר לך את החיים, כל מה שאתה רוצה, וגם מה שאתה לא רוצה, הוא יגרום לך לרצות, סתם, מה שאתה רוצה תקבל, לא משנה מה תכניס פנימה, תופס אותו. האלוהים שלי שקוראים לו, קוראים לו האמת. עכשיו, מה זה אומר האמת? לא מה זה אומר האמת, מה זה אומר להכיר בו? זה אומר שאם אתה פוגש את האמת ברחוב, ואתה רואה שחם לה, סתם, לא אתה רואה שחם, אתה רואה קוצים, אתה שוכב על הרצפה, בוא נדרכי עליי. שלא חס וחלילה ייכנס לה מסמר לרגל. ואם כשהיא דורכת עליך, היא מחליטה להישאר לעמוד על הראש ונותנת בעיטות, אתה נשאר, לא זז. לא מעין כלום. אתה לא צועק, אתה לא מטיל ספק, אתה לא ממצמץ, ואתה לא מפנטז על אחרים. אתה לא פתאום אומר לה, רגע, תחזרית, רחמי עליי. אבל איך אני יודע שזאת אמת? מי אתה שאני רחם עליך בכלל? איזה כלי יש לי לדעת את האמת? אין לך כלי לדעת האמת? טוב, טוב, תקשיב, זה נושא אחר, זה נושא אחר, תעזוב אותי מהנושא הזה בכלל. אני אגיד לך איך אתה יודע, אם אתה אומר לי לדעת האמת, אז איך קבעת שמשהו? אני אגיד לך, לא, אני אגיד לך איך אתה יודע, אני אגיד לך איך אתה יודע אם זה אמת או לא. הוא מפחד להתחייב, הוא אומר, אוקיי, ואם אני אקפוץ לאש וקפצתי על האמת הלא נכונה? לא אכלתי אותה. על שקר, לא אמת, שקר. זה הפחד הגדול שלי. מאוד פשוט, כשמרביצים לך, אתה יודע שזה אמת, זה כואב לך. יש משהו שמפריע לך בחיים? אחד? מה נגיד? שאתה קנות. יפה, אתה יודע שזה אמת? אם אני חוקר את זה, אני לא יכול לדעת שזה קנות. זה מפריע לך אבל עדיין? מפריע לי. אוקיי, אז לפי זה שהחלטת שזה מפריע, לפי ההחלטה שהחלטת שזה מפריע לך... זה חוויה לשפוט. לפי מה שאתה שופט את הטוב ואת הרע בחוויה שלך, לפי זה תשפוט, זה אמת או שקר? אתה אומר לא שכלית אלא חווייתית, זה מה שאתה אומר. לפי מה שאתה קורא אמת ושקר, לפי זה אמת או שקר. בכל מקרה, האמת שלי יש לה תנאי קבלה מאוד קשוחים. היא לא אכפת לה מה אתה חושב, לא מעניין אותה מה אתה חושב, מבחינתה אתה אפס, וזה אפילו זה יותר מדי, אוקיי? בעיקרון, האמת שלי היא לא דמוקרטית, היא דיקטטורית, יש אחת כמוה, כל מי שמתקרב אליה היא מעלימה אותו, היא לא משאירה פצועים, לא, אפילו לא עושה שלט זיכרון שלך, היא לא משאירה מצבה, כלום. אתה נכנס, אתה נכנס, אתה לא יוצא, וזהו. והכי גרוע, שורפת רנגולות עליי. זה הבעיה הקטנה. היא ההסגרה. רגע, ותקשיבו, אני לא מדבר בדימויים סתם, אני מדבר, אני מדבר רצינות. כי האמת האובייקטיבית, זה לא מעניין אותה מה אתה חושב. גם כל העולם יגיד אחרת, אבל זאת האמת. יש אמת. לא משנה מה אמרת, מה חשבת, מה מרגיש לך, מה אתה זוכר, מה אתה רואה, מה אתה שומע, מה אתה אומר, אבל זה לא יכול להיות. אז איך אני אדע אותה? יכול להיות שאתה לא יכול לדעת, אני רק מסביר לך את העיקרון, את הרמת ההתמסרות.
אתה צריך בעיקרון ללכת, להגיד איפה יש אמת, תחפש אותה, אוקיי, שם אתה תתאץ איתה, לא יודע מה, אוקיי, תחפש, תראה איפה את. האמת הזאת היא מוחלטת, היא לא אוהבת זגזגנים, היא לא, יש לה, מספיק שיש לך את האמת המוחלטת, איך שאומרים, עלינו אותה או לצרינו, זהו, אין פה תרתי משמע, אין פה לא התכוונתי, כמו בכביש, אם נגיד סיממו אותך, התחלת לנסוע בכביש, ועשית תאונת דרכים, אתה יכול להאשים, סיממו אותי? אתה עכשיו תהיה, זה לא משנה, אין תירוצים, זה לא משנה שתראה, אבל אני לא אשם, זה הוא, נכנס בי מאחורה, לא משנה. אתה עכשיו תסבול מהתאונה, לא משנה איך זה קרה. עכשיו, האמת הזאת, אני מסביר לך פעם, אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך, הערך היחיד, לא שניים, היחיד, החשוב לך בחיים הוא מה האמת. זאת האמת, הראש בתוך הקיר עד שאתה תדבר מהמוות. זאת לא האמת, אתה לא עושה את זה. זה לא משנה לך אם זה, לא משנה לך זה טוב, זה לא טוב, זה... ההוא אמר לי, אני זוכר, תראה זה מדגדג אותי, תראה זה כואב לי, לא כלום. זאת האמת. אני צריך להשתחוות, להרכין את הראש, להשתחוות, ככה. עכשיו, לא שלוש פעמים ביום, כל היום. אם אתה טיפה מרים את הראש, צ'אק, חטפת מכה. זה כמו, נגיד שהרכבת עוברת לך מעל הראש, עכשיו אתה אומר, מה, אני פה כל כך הרבה זמן על הפסים, חייב טיפה לבדוק. בדקת, חמוד. אין פה זה, אתה אומר, מה, אבל הראש לי כבר כואב. אין מה לעשות, הרמת את האף, אין לך, זהו. אתה מבין? עכשיו. זה מה שאני מוכר. עכשיו, אם אתה תחפש את האמת הזאת, אפילו רק תחפש אותה, תגיד איפה, אני חייב לפגוש אותה. אם תחפש אותה ותתיידד איתה, אתה יודע מה יקרה לך אחר כך? לך תדע. עכשיו, למה אני לא אומר לך מה יקרה לך אחר כך? כי כשאתה משתחווה, אתה צריך להשתחוות ולא משנה מה יקרה לך אחר כך. יש באחד הסרטים ששמתי לאחרונה, זה נקרא The Evil Cult, קאט הרשע, סרט בסינית עם תרגום לאנגלית, נכון? שמתי לי סרט כזה בקבוצה, סרט של ג'ט לי משהו, איזה לחימה, אז יש שם איזה סצנה שהיה שם צופן ללמוד איזו אומנות מסוימת, אבל כדי ללמוד את האומנות לחימה הזאת היית צריך להשתחוות למורה. עכשיו, המורה ידע שמישהו ירצה לקחת ממנו את זה, אבל הוא ידע שאף פעם לא ישתחווה לו. עכשיו, כאילו, הקטע היה, אם תהיה מוכן להשתחוות, תקבל, אבל אתה לא יודע מה יקרה שתשתחווה, יכול להיות שתשתחווה פתאום ייכנס בחלוש. בדיוק, זה הרעיון. זאת אומרת, לכן, אני לא מספר לך מה יהיה אחר כך, כי אתה צריך להשתחוות בלב שלם. איך אני אשתחווה בלב שלם אם אני רוצה להרגיש טוב? אני לא יודע מה אני... זה נעשה ונשמע. תבדוק. לא. לא נכון. לא נכון. נסביר לך למה לא נכון. נעשה ונשמע, זה אלוהים אומר, תקשיב, אתה תעשה, אחר כך בזמני הפנוי אני אספר לך לשמוע, ואם לא, אני אתן לך מכות. אני אומר לו, לא צריך, אל תעשה ולא תשמע. מה, אני לא צריך, אני מבחינתי תשאר איפה שאתה, אתה לא עושה לי טובה, האמת, אין לה בעיה, אתה יכול לירוק עליה, לקלל אותה, להגיד לה, לא נכון, את לא האמת, את לא צודקת. תגיד, אז מה אם אתה אומר? מה, זה מה שאתה רוצה. זאת האמת? אתה יכול לראות בה, לכלום, אין לך, מה אתה יכול לעשות? זאת אמת, היא לא תשתנה. תגיד, תראה, לא נעים לי, חם לי. זאת האמת. מי אמר שיש כזאת? תחפש, תראה מה תמצא. מי יודע אם יש כזאת? עכשיו, בצד שני, כן, זה לא נעשה ונשמע, זה תעשה, וגם אם לא תשמע. אין מה לעשות, תעשה, תעשה, לא תעשה, עבוד. אין פה דמוקרטיה. כן, תבין, כן, המושג כן. של אמת אובייקטיבית זה שיא הדיקטטורה. מה זה אובייקטיבי? לא סובייקטיבי. מה זה סובייקטיבי? שהוא מתייחס אליך. מה זה אמת אובייקטיבית? שלא אכפת למה אתה חושב. אבל אני ראיתי. מי ישאל אותך מה ראית? זאת האמת. לא, כאילו אתה צריך לחפש משהו שהוא נכון בלי שיהיה תלוי במה שאתה יודע. וכל מה שדיברתי עכשיו, על מי סיפרתי? על האמת השקרית. האחדות השקרית. כי האחדות השקרית היא מתעלמת ממה שאתה חושב. אבל האחדות האמיתית, מה הייתה? היא עוד יותר מתעלמת ממה שאתה חושב.
מה אתה יודע בכלל? אתה יודע באמת לשקר אם... אני נתתי זווית. מה שאני אומר זה דבר אחר. אם אתה, אני מוכן להתחייב לך, שאתה מגיע ליערה, לאושר, אתה רושם בפנקס מה אתה רוצה, אני נותן לך. גם אם זה דבר מפוחו, אבל יש תנאי אחד. שכל פעם שאתה רואה את האמת, אתה בועט לה בראש. ואם טיפה מדגדג לך, אתה מחפש איפה האמת ויורה בה. אני אומר לך, כל פעם שיש לך רע בחיים, כל פעם שרע לך בחיים, זה בגלל שיש שם האמת כלשהי שצמודה אליך. אתה צריך לקחת את האמת הזאת, לשרוף אותה, לשנוא אותה, לדחוף אותה לאיזה חור, ולא לפגוש אותה יותר. לא מעניין אותך מה האמת. אין לך שום קשר לאמת, לא אכפת לך מה האמת, אתה בודק אך ורק מה טוב לך, זה לא משנה בכלל. זאת אומרת, זה טוב לי, אז זאת האמת. דוגמה, כואב לך אגב, נגיד שכואב לך אגב, אתה אומר, מה יותר טוב לי, שיחב לי אגב או לא? שלא יחב לי אגב, אז האמת היא שלא כואב לי אגב. בסדר, מה זאת אומרת, לא כואב לי אגב, אבל באמת כואב לי אגב. מי זאת האמת הזאת שתגיד לי מה לחשוב? והיא שדרך לזזל, אני לא רוצה שיחב אגב, לא כואב אגב. זהו. מה, אבל זאת לא האמת. מה אכפת לך מה האמת? שהאמת הלך לזזל. מה אתה דואג לאמת הזאת? מה עד לך? אתה צריך לתחזק אותה? מה אכפת לך מה האמת? דאג לעצמך, תהיה אגואיסט. אני לא רוצה שיחב לי אגב, ולכן לא כואב לי אגב, זה הכל. אתה לא שם על האמת, היא לא מעניינת אותך. זהו. רק סובייקטיבי, בלי אובייקטיבי. אתה תחליט מה קורה. אתה זה שתחליט מה קורה איתך לפי מה שאתה רוצה. אתה רוצה שמשהו יהיה? הוא קיים. אתה רוצה שמשהו יהיה? הוא קיים. מה זאת אומרת לי קיים? אבל זה לא באמת קיים. מה אכפת לך מה האמת? עזוב אותה, שחרר אותה לחופשי, תניח לה. היא התקשרה אליך, אמרה לך, אני צריכה עזרה ממך? האמת שתישאר שם, אתה תדאג לעצמך, מה אתה קשור אליה כל הזמן? הוא רוצה להרגיש טוב באמת. טוב באמת. אני לא יודע מה הוא רוצה, הוא צריך ל... אני חושב, הראש דפוך לגעה. לא, אני רוצה שזה גם יהיה טוב ושזה גם יהיה באמת. יואו, איזה סיבוך. טוב באמת, שני מילים. אני מבחינתי, אתה יכול להרגיש טוב באמת. אם טוב לך, מגיע לך אמת. רק תבחר אחד מהשני. כן? טוב לך. כן? זה רוב האנשים אחרת אם זה עושה לך את הבעיה. לא, זה כאילו. זה כאילו אם טוב לך באמת, אז טוב, אז זה אכפת לך מה האמת? בקיצור... אם טוב לך וזה לא האמת, זה לא טוב לך. נכון, כן. אתה מרגיש איזשהו שקר, אתה מרגיש משהו...